שלום, אני אורי בראונר קינרוט, וזאת סדנת האומן שלי ב-BPM. היי, אני אורי. טוב, תודה. ברוך הבא למכללה, למכללת BPM, אנחנו שמחים לארח אותך פה. וגאים לארח אותך פה, והיינו ברשותך רוצים להתחיל עם אולי ככה כאפרטיף עם כמה שאלות ככה להניע את העניינים. זכרנו כמה שאלות מבעוד מועד. דבר ראשון, בשביל שנדע מעבר למה שרשום, מהמילים שלך, קצת על הרקע המוזיקלי שלך, איך הכל התחיל? אוקיי, אז התחלתי לנגן גיטרה בגיל צעיר יחסית, בגיל 10, משהו כזה. בבית שלי אף אחד לא ממש ניגן או משהו כזה, אבל תמיד שמעו מוזיקה וזה, וזה מאוד משך אותי. כשהגעתי לגיל של תיכון, ההורים שלי הכריחו אותי ללכת ללמוד בתל מיילין כדי שאני אלמד עוד משהו נוסף, וגם כדי לשנות קצת את הסביבה שאני נמצא בה. הייתי מאוד קשור לחברים שלי בהרצלי, אבל לא ממש רציתי ללכת ללמוד שם. עד אז בעצם המוזיקה זה היה משהו מאוד משני, זאת אומרת, לא הייתי מוזיקאי מלומד בשום צורה, זה היה כזה כמו סוג של תחביב. אהבתי בעיקר רוק, בתקופה זה היה, אני יודע, תחילת 90s, נירוונה זה היה כל העולם שלי פחות או יותר. ובתל מיילין, כדי להתקבל לבית ספר הייתי צריך ללמוד קצת תיאוריה, והלכתי למורה לגיטרה שלימד אותי קצת דברים, והתקבלתי שם למגמת ג'אז. לא ממש אהבתי ג'אז, זה לא דיבר אליי בשום צורה, זה עשה לי כאב ראש. אבל לאט לאט, בעיקר בגלל חברים שהיו שם ומורים, זה כן מאוד פתח לי את הכיוון של לנסות להבין את המוזיקה הזאת, להתמודד איתה, וגם להבין שבכיתה ת' י' כבר התחלתי להקשיב המון לבלוז. זה התחיל מלהקשיב לג'ימי הנדריקס ואז לחפש את ההשפעות שלו. ודרך בלוז היה לי באמת יותר קל להבין מה קורה בג'אז, ולנסות באמת להתמודד עם כל מה שקשור גם לתיאוריה במוזיקה. ובמהלך התיכון המוזיקה הפכה להיות באמת משהו הרבה יותר עיקרי בחיים שלי, משהו שאפשר לעשות גם עם חברים מבית ספר, במקום סתם לנסוע על סקייטבורד ולשוטט ברחובות, לנגן. היה אפשר שם בבית ספר בהזמנה מראש לקבל חדרים ולעשות חזרות וליצור ביחד. במהלך התיכון התחלתי לנגן גם סקסופון. זה הרגיש לי, עם הגיטרה לא יכול... הרגשתי שאני בעיקר רוצה לנגן רוק, ובג'אז, מה שהכרתי אז, בעיקר שקשור לגיטרה, היו דברים שמאוד אהבתי, כל מיני דברים כמו גרנד גרין וווסט מונטגומרי וג'ורג' בנסון, שזה כבר היה משהו בנגינה שלהם מזכיר לי יותר דברים שקרובים לרוק ושאני אוהב, אבל הסקסופון נתן לי מענה על מה שאני חיפשתי בתוך הג'אז, משהו שהוא יותר, האמת בדיעבד הבנתי, יותר קרוב לגיטרה דיסטורשן. הסקספון יש לו תדר כזה, וזה גם מאוד קרוב ללשיר, אפשר להיות מאוד אקספרסיבי בצורה שבגיטרה אז לא הצלחתי להיות בג'אז. לקראת סוף התיכון גם כזה שוב פעם נטשתי קצת את הג'אז הישן, וביחד עם חברים יותר עשינו דברים אקספרימנטליים, פרי ג'אז, דברים שיותר קשורים לכתיבה ואילתור. הלהקה הראשונה שלי אחרי התיכון, שהייתה כאילו להקה שבה היה גם אפשר ליצור, זה היה להקה שקוראים לה פז, ביחד עם אייל תלמודי ועוזי פיינרמן ואדם שפלן ורמי גבאי. ניגנתי כבר, אחרי התיכון התחלתי לנגן עם עוד כל מיני אנשים, בעיקר בכל מיני להקות רוק. אבל אני חושב שבאמת הלהקה הזאת פז, שהיא להקה שמעולם לא הקליטה אלבום, פשוט מבחינתי הביא אותי למקום
סללה לי את הדרך להמשיך אחר כך. זאת אומרת, זו פעם ראשונה שבאמת התנסיתי בכתיבה מעבר לתרגילים בבית ספר. וגם היו פעמים מעטות שניסינו להקליט, וקלטתי שמאוד מושך אותי גם כל מה שקשור להקלטה. אני חושב שבגיל משהו כמו, עשיתי שירות צבאי די קצר מכל מיני סיבות שלא קשורות להרצאה הזאת. בגיל 20 התחלתי להתלמד באולפן הקלטות, זאת אומרת הייתי בא לשם לא בשביל לקבל כסף אלא בשביל לראות אנשים עובדים וללמוד, וגם כדי שתהיה לי גישה לכל מה שקשור לאולפן. זה היה באולפן שקראו לו בורי, של יוסי עזר, מלהקת, הבסיס של להקת פורטרט. ועבדו שם כל מיני טכנאים, אבל בעיקר יצא לי לשבת עם יוסי כשהוא עובד, ועם אורי תחלת, שהוא מתופף וטכנאי סאונד. ושם זה בעצם, אני מאז התיכון לא למדתי בשום מקום, אבל שם בעצם נחשפתי באופן קצת יותר מעמיק לכל מה שקשור להפקה וסאונד. הייתי גם חוץ מלשבת ולבהות שעות באנשים עובדים, גם יצא לי קצת להתנסות בסשנים ולנגן שם. ואחרי שסיימתי את התקופה הזאת באולפני בורי, אז גם כל הזדמנות שהייתה לי, אם ניגנתי באיזשהו תקליט וזה, הייתי תמיד מבקש ממי שעושה את המיקסים לשבת איתו, אם זה בסדר מבחינתו, והייתי פשוט יושב בסשנים ו משתדל לא להפריע יותר מדי, אבל ללמוד כמה שאני יכול מעבודה של אנשים אחרים, אם זה מתחיל במייקינג ועד למיקסים. כמה שנים אחרי זה הקמתי את להקת בום פעם, ומשם כבר התחילה איזושהי, ועבדתי בכל מיני עבודות שלא קשורות למוזיקה, לאט לאט יכולתי לוותר עליהן ולהתעסק רק במוזיקה. אחת העבודות האחרונות שעבדתי בהן זה היה, הייתי בקליינר של להקת טיפקס, שזו להקה שלא הכרתי כל כך, זאת אומרת מהרדיו כמובן שהכרתי מלא, אבל לא הכרתי אותה מספיק טוב, וראיתי מאות הופעות שלהם לפי דעתי. זו להקת הופעות משוגעת לגמרי, עם נגנים ברמה מאוד מאוד גבוהה, וקובי והאנשים שעבדו איתו, זה אנשים שגם, אני חושב שלמדתי מהם המון, בעיקר לגבי כל מה שקשור להופעות, לייב. זהו בגדול, השאר זה כבר דברים קצת שאולי אנשים קצת אם מחפשים או מכירים מה שאני עושה, יודעים עליהם. שאלה נוספת, ככה, כיצד אתה נכנסת לעולם של ההפקה, אמרת לנו, אבל אתה יכול לתת לנו קצת רקע על נגיד ההפקה הראשונה, הרגע הזה שבו הבנת שאתה בעצם מפיק מוזיקלי? אני חושב שהרגעים הראשונים שהבנתי שמה שאני עושה הוא קשור בהפקה, זה בעצם לנסות לאבד מוזיקה ללהקת בום פעם, שעוזי ואני היינו כותבים את כל המוזיקה ללהקה בהתחלה. אז זהו, אז בעבודה עם בום פעם על האלבום הראשון קלטתי שמאוד מאוד מסקרן אותי איך דברים יכולים להישמע אחר כך, אחרי שניגענו והקלטנו אותם, מה אפשר לעשות איתם, איפה אפשר להוסיף, זאת אומרת, איך העיבוד משפיע על מה שאפשר לעשות אחר כך. ואז את האלבום השני של בום פעם הקלטנו בארץ, ושם באמת הרגיש לנו שיש לנו יותר שליטה על הדברים, מבחינת העיבודים וההקלטה והמיקסים אחרי זה שישבנו בהם. האלבום השלישי זה כבר אלבום שאני יכול להגיד שהפקתי אותו, עוזי כבר לא היה בלהקה אז. ואומנם יש שם שניים, שלושה שירים שהוא כתב, אבל זה אלבום שבאמת מאלף עד תף, מרמת העיבודים ואת המיקסים שעשיתי לבד בעצם. שם אני יכול להגיד שבאמת התחיל, אני חושב שזה אלבום ראשון שאני יכול להגיד שבאמת הפקתי, וגם אז לא חשבתי לתת שירותים כמפיק, זה בעיקר סקרן. עניין אותי לעשות את זה במוזיקה שלי, זה גם באולי מתוך איזושהי מגבלה של תקציב לפעמים, שמה עכשיו לשלם למפיק ולשלם לסאונד ולשלם לזה, אז
קצת התגלגלתי לתוך זה בעל כורחי. יכול להיות שזה גם קשור לרצון להיות בשליטה על, על כל הדברים שאני עושה. אני חושב שהאלבום הראשון שהפקתי באופן רשמי היה אלבום של אורי מרק, שקלטנו ב-2008 באולפני צוללת. שזה אולפנים שיצא לי לעבוד בהם הרבה, ונוצר קשר מאוד טוב גם עם אלון וגם עם אלדד. אלון ניהל את האולפנים ואלדד הוא הטכנאי הראשי שם. זהו, לא הפקתי הרבה אלבומים שהם לא שלי. זה לא משהו שיצא לי הרבה לעשות, בעיקר את המוזיקה שלי. וכמפיק אתה, גם זה אומנים אחרים, גם זה אצלך, מה הצד שאתה מרגיש יותר דומיננטי? זה הכתיבה והעיבוד המוזיקלי, או שזה יותר הצד של הסאונד? ואיך דברים שצריכים לשמה? מרגיש לי, זה מה שאני אדבר עליו אולי, אם יהיה זמן גם אחרי זה, שזה, לפעמים אתה נכנס לפרויקט אחרי שכבר כל המוזיקה והמילים נכתבו. ואז מה שנשאר זה באמת, אם צריך, להתערב בעיבודים. ואחר כך, אם יש סאונדמן שהוא לא אני, מיקסינג סאונד, אז באמת לתת את הטון בכל מה שקשור לך, לאופי של האלבום מבחינת סאונד. שאלה נוספת שלנו, יש איזושהי דרך קבועה כשאתה מתחיל פרויקט, או שזה משהו שמשתנה בין אמן לאמן, בין פרויקט לפרויקט, שאיזשהו מסלול? אני חושב שזה משתנה, כי כל אמן עובד קצת אחרת. יש אנשים שבאים עם משהו מוכן ובשל, יש אמנים שבאים עם משהו קצת יותר בוסרי. נגיד עם קרולינה, שעבדנו על אלבום זוהר, אז בעצם כתבנו אותו ביחד. וזה תמיד התחיל מאיזה... כמעט תמיד התחיל מאיזה כמה שורות שלה, אולי לפעמים גם איזה לחן, ועל השאר עבדנו ביחד. זאת אומרת, רק הייתי, הרגשתי שזה נורא כיף לעבוד איתה, בעיקר בגלל שתמיד היה לה איזשהו רעיון לשיר, איזשהו כמה שורות ואווירה, ואז היינו צריכים לעשות עם זה משהו ביחד. זה היה מיד מפרה את היצירה המשותפת. וגם אצלך זאת אותו דבר? אצלי זה משתנה, זה משתנה. נגיד באלבומים הראשונים של בומפם זה היה קודם כל לכתוב את השיר, בלי שמץ של מושג איך הוא יישמע אחר כך, אחר כך בשלב מאוחר יותר הייתי יכול להתחיל לכתוב שיר בכלל מאיזה גרוב טופים שהשרה עליי איזושהי אווירה או נתן השרה לכתוב שיר. אתה מתעסק בהרבה דברים חוץ מהפקה, כמובן, גם כאומן מופיע, גם כגיטריסט. מה הקושי הכי גדול בין להחליף את הכובעים האלו? הקושי הכי גדול הוא דווקא בללבוש את כל הכובעים בבת אחת. זאת אומרת, כשאני לבד באולפן ואני רוצה אפילו להקליט דמו, להקליט טופים, או לנגן גיטרה, או לשיר, וגם להיות הטכנאי תוך כדי, וגם העוזר טכנאי, זה מאוד מאוד קשה, זה מסיח את הדעת הרבה פעמים מהעיקר. אבל זה מאוד מאוד מתגמל כשזה מצליח. לפעמים זה כרוך בהמון ניסוי וטעייה, עד שאני מגיע לאן שאני רוצה להגיע, אבל זה הקושי העיקרי שאני חווה כל פעם מחדש כשאני לבד עם עצמי באולפן. מה אתה עושה כשאתה נתקל במכשולים האלה של... עשרות טייקים, עשרות טייקים, עד שאני גם מצליח את הסאונד וגם את הגרוב שבדיוק רציתי, להיזכר שרציתי להיות, להקשיב לטופים יותר ופחות לזה, וסתם להתעסק עם כל מיני, איזה זמזום שיש לך פתאום, שאתה צריך לקום, לצאת מהאווירה ולהתחיל להתעסק עם קבלים וחשמל וכל מיני דברים כאלה. יש איזושהי תוכנה, ציוד, פלאגין, משהו שהוא הדבר שאתה לא יכול להתמודד בלעדיו בעבודה באולפן? אנלוג, דיגיטל. יש את הדברים שפשוט עבדתי הרבה שנים עם קיובייס. ברגע שהתחלתי להתעסק באופן קצת יותר מקצועי, קניתי מחשב מק ואז הייתי צריך לבחור אם אני... יש גם קיובייס למק, אבל נראה לי שיצא לי לשבת עם כמה אנשים שעבדו על לוג'יק והתוכנה הדליקה אותי, אז עכשיו... פשוט אני עובד על לוג'יק, אני מניח שאם אני צריך לעשות משהו על קיובייס או פרוטולס, זה לא יהיה בעיה, כי אני מכיר את התוכנות.
אנלוג, דיגיטל, זה מבחינתי רק, אין לי באמת העדפה, הנטייה היא לאנלוג, לי מרגיש בעיקר בגלל שזה כיף לגעת, לסובב כפתורים, להתחייב על סאונד, זה לפעמים, איך שאני עובד, זה לפעמים מעריך קצת את התהליך, לפעמים גם מקצר אם התחייבת על משהו ואחר כך אתה לא יכול לשנות אותו, אבל אני לא יכול להגיד שבאמת יש לי העדפה, אפשר להגיע לתוצאות נפלאות גם ככה וגם ככה. ושזה משהו שהוא כאילו הדבר, כאילו שלא היית מבטא עליו? לא, ממש אין לי. זה כמו תמיד כל מיני שאלות של מי המוזיקאים שאתה הכי אוהב, או מה היית לוקח איתך לאי בודד, או כל הדברים האלה. אין לי אף פעם תשובה על השאלות האלה. תשובה חד משמעית. בקריירה מאוד עמוסה שלך, יש איזשהו רגע מסוים שאתה אומר, החיוך הקטן הזה שאוקיי, הקשמתי את עצמי, הגעתי לנקודה של מאו, זה, אני לא יכול לעלות מעבר לזה כרגע. אני חושב שמהרגע שהבנתי שאני מתפרנס ממוזיקה וזה בסדר, לפעמים זה יותר, לפעמים זה פחות, אני כל יום מחדש מבין את זה ואומר תודה שאני נמצא במקום הזה. גם אם זה, גם אפילו כשיש לפעמים תובנות שזה לא בהכרח קל או לא בהכרח כיף, אף אחד לא הבטיח לנו שזה יהיה קל או יותר קל מלעבוד בכל עבודה אחרת. כמובן שיש גם לפעמים את ה... בגלל שהצורה שבה אני עובד, שבה בחרתי לעבוד, היא כרגע הגעתי למקום שאני עצמאי לגמרי, זאת אומרת שאני לא... הייתי פעם עוד נגן שכיר או כל מיני דברים כאלה, אז לפעמים אני כזה אומר, יש גבול לכמה שאני יכול להגדיל ראש, הלוואי והיה לי איזו תקופה של, לא יודע, איזה day job כזה, לפעמים אני מבין כמה גם זה יכול להיות טוב, איזושהי מסגרת, אבל זה תמיד מחזיר אותי להבנה שלא הייתי יכול שלא להתנהל ככה, זאת אומרת, בשבילי באמת מתאים להיות חופשי ו... ולהיות עצמאי בתוך העולם הזה של מוזיקאי מקצועי. יש אנשים שפורחים כנגנים שכירים, שזה מרגש אותם, זה אף פעם לא נראה לי שיש איזשהו משהו פחות. זאת אומרת, כל אחד מה שהוא רוצה לתת, מה שהוא יכול לתת, ואיפה שטוב לו. אני כרגע בתקופה הזאת באמת... זה מה שיותר מתאים לי, ואני כל הזמן אומר, כאילו... כל הזמן כאילו שואל את השאלה אם זה המקום שאני צריך להיות בו וטוב לי בו או לא. וזו שאלה כבר במישור האישי שלי, האמת, היית רוצה לשמוע קצת על העבודה שלך עם קורלינה באלבום זוהר, סאונטופים שם, מה היה שם? הסאונטופים שם, יש שם, זה נראה לי רלוונטי לכל אלבום. קודם כל היה שם את קוטי על התופים, שהוא מוזיקאי פנומן שמנגן על מלא כלים. מבחינה טכנית הוא מאוד מאוד, לא מאוד מאוד מאוד, הוא מוגבל, הוא לא מתופף מקצועי שיכול לעשות הכל, אבל הפיל שלו והטאט שלו והסאונד שלו זה קודם כל מה שעשה שם את מה שקורה בתופים. מעבר לזה, סאונדמן אלדד ברמן מהצוללת, שאני רגיל לעבוד איתו שנים, ומאוד קל לנו לשמוע משהו ולהגיד, אוקיי, קל לי להגיד מה אני רוצה שיקרה, והוא מהר מאוד יודע לבצע את זה. זה תמיד גם ביחס לאלבום הסאונדטופים וביחס לשירים, אם צריכים איזושהי עדינות, איזשהו גרוב, כל מיני דברים כאלה. אבל באמת זה, אני חושב שאחוז משמעותי ממה שקורה בתופים זה המוזיקאי שמנגן עליהם. איזשהו מיקרופונים מסוימים, סיגנל מסוים שבאתם? אני לא זוכר, ואני ממש לא זוכר, אבל אני חושב שזה באמת פחות קריטי. אני, מהרגע שהיה לי את האולפן שלי ושהתחלתי לנגן נגיד עם אירה, שמתופף גם עם בומפם וגם עם אוזו בזוקה. זה משהו שלא הייתי ערני אליו קודם, רק שזה מתופף ראשון שנראה לי גם שאני הקלטתי בעצמי. והקלטנו דמו, ובשביל הדמו שמנו מיקרופון אחד באמצע המערכת תופים.
והוא כל כך בבלנס בנגינה שלו, זאת אומרת שלא חסר מכלום, אין שום דבר יותר מדי, והסאונטופים שלו שם, בתוך המיקרופון האחד הזה. אחר כך כל מה שאם אתה רוצה, יש דברים שהם יותר טכניים, אם אתה רוצה את הטמטמים מאוד קרובים, או קצת לאבד יותר את הסאונד, אז אתה צריך להתחיל לשים עוד מיקרופונים. אבל גם איזה מיקרופונים וזה, זה מבחינתי כבר עוד איזשהו אחוז קטן יותר מהסאונד. איפה שאני נמצא ולמוזיקה שאני עושה זה רלוונטי. במקרים אחרים זה יכול להיות מאוד משמעותי. איך הקלטת, עם איזה מיקרופונים, כמה קימפרסת, זה כן יכול להיות קריטי. אבל בשנים האחרונות כן הגעתי לאיזושהי סיסטמה עם איך שאני מקליט תופים, גם בגלל מגבלות וגם בגלל המוזיקה שאני עושה, אבל זה באמת קודם כל בנגינה. תודה רבה, דבר ראשון. הבאת בעצם ערוצים שהערוצים האלה זה של האלבום שאתה מקליט כרגע? כן, הבאתי גם למקרה של שאלות וגם כדי אולי קצת לתת מושג איך אני עובד. אז הבאתי באמת, שוב, אני יכול לפתוח כמה פרויקטים של אלבום שאנחנו עובדים עכשיו עם אוזו בזוקה. יש לי פה גם את הדמויים שהקלטתי את רובם לבד, אחר כך עירה באה כדי להוריד קצת תופים, כי מבחינה טכנית היה לי קשה עם חלק מהשירים. וגם את האלבום שהוא ממש עכשיו בעבודה, אנחנו בשלב של הקלטת כל מיני ערוצים נוספים ושירות בעיקר כרגע. לך אין שאלות יותר? זאת אומרת, מפה זה עליי. אני סיימתי, תודה. סבבה. אז כן, אני כאילו קח רגע צעד אחורה ויתחיל מחדש. נראה לי שאני אחלק את הסדנה כזה לכמה נושאים, ואולי להתחיל מכל הנושא של הלחנה וכתיבה. עכשיו, אני לא מרגיש שאני יכול להגיד מה נכון ולא נכון, אלא רק לספר לכם איך אני עובד. אז באמת הפעמים הראשונות שיצא לי לכתוב, אני לא אתייחס למה שעשיתי בתיכון, שהייתה לי איזה כזה להקה עם החברים וכתבנו שירים, וזה היה באמת שלב מאוד מאוד מוקדם, בלי יותר מדי מושג מה אנחנו רוצים ומה עושים, אבל אני חושב באמת עם פז ואחר כך עם בום פעם, היה לי תוכנה שקוראים לה פינאלי על המחשב, בשביל כתיבת תווים. הייתי יושב לאט לאט עם העכבר, כותב תו תו את השירים, חנטרש על הגיטרה, מתרגם את זה, אין לי... היה לי, אני חושב, עוד אחרי התיכון עוד איכשהו למדנו פיתוח שמיעה בתלמלין וזה, אז היה לי את היכולת באמת אולי אפילו לכתוב בלי כלי נגינה, זה משהו שלא עשיתי הרבה. אני יכול עדיין לעשות את זה, אבל זה כמו שריר כזה שצריך לאמן. אז אני כבר לא באמת זוכר אם הכל הייתי יושב עם הגיטרה, אלא פשוט כותב, זה נורא היה נוח בזמנו, זה היה כזה, זה משהו שלא יצא לעשות בתיכון, לכתוב ומיד לשמוע את זה, כי לא היה לנו פסנתר בבית. אז באמת לבום פעם כתבנו את השירים הראשונים על התוכנה הזאת פינאלה, והנגלה הראשונה של הכתיבה הייתה בעיקר קטעים אינסטרומנטליים. ותוך כדי כתיבה בעצם גם כתבנו את העיבודים לשתי גיטרות וטובה, עוד לא היה מתופף. וזה היה חלק בלתי נפרד מהכתיבה בעצם כבר לכתוב את המוזיקה מעובדת. היינו יושבים, היה לי מאוד קל לכתוב תווים, לקרוא תווים היה לי יותר קשה, אז שירים שאוזי היה מביא, הייתי צריך לשבת לבד ולהתאמן על לנגן אותם. אבל באמת העניין ה-old fashion הזה של לכתוב תווים ואחר כך לבוא לנגן אותם, זה בעצם מה שבנה את הסאונד של הלהקה. שהכל כבר מגיע מתוזמר, זה לא שבאתי עם מנגינה וניסינו לנגן אותה ביחד, אלא הכל היה כבר די מתוזמר, ואז בחזרות ביחד כבר עשינו שינויים קלים, חזרנו לתווים לשנות את זה. זו תקופה שגרתי עם אוזי, אז היינו... אז היה מאוד קל גם לעבוד ביחד. אז בהקשר הזה של כתיבה, קודם כל אינסטרומנטלית, אני חושב שיש ערך מאוד מאוד גבוה לתזמור של דברים, בכל סוג של מוזיקה. זה כבר, לפי דעתי, יותר מחצי דרך למיקס. אם חושבים בעצם על, על תזמורות קלאסיות או הרכבי ביג בנד שהוקלטו בזמנו עם מיקרופון אחד או שניים במונו, המיקס היה רק בתזמור ובעיבוד.
וזה משהו שאחרי כמה שנים שכחתי, וכתבתי מוזיקה, ואז אחר כך הייתי צריך להתמודד עם מיקס, בזמן שלא חשבתי שאם שני כלים מנגנים באותו ריינג', הייתי... כמובן שיש לזה פתרונות אחר כך של לקחת את התדרים האלה מהכלי ההוא ואת התדרים האלה מהכלי הזה, אבל לעשות את הדברים האלה מראש כבר בכתיבה, בחזרות, זה מאוד מאוד חשוב. נחזור שנייה לזה שדיברתי בעצם על תזמורות, זה מדהים לשמוע תזמורת שהוקלטה במיקרופון אחד ואתה שומע את הקונטרבאס ואת החצוצרות ואת התופים וכל מיני, ופסנתר והכל כבר קורה במיקס רק בגלל שמישהו כתב את זה כמו שצריך. והצד השני של הכתיבה זה בעצם טקסטים, שזה משהו שהרבה יותר התקשיתי איתו במשך הרבה שנים, גם כי איכשהו, כנראה שזה עניין של גם יכולת וגם אופי, עם מילים היה לי הרבה יותר קשה, זאת אומרת, שנים שבכלל לא הצלחתי לכתוב באמת ברצינות, והיה לי קל הרבה יותר להתחבר למשהו שהוא קצת יותר בהומור, קצת יותר קליל. ואני חושב שבמשך הרבה שנים, קודם כל כתבתי מוזיקה ואז הלבשתי עליה טקסט. או שהיה לי איזושהי השראה למשהו, וזה עזר לי לכתוב טקסטים. אני... היו כל מיני דברים שכתבתי ונשארו במגירה, שהיו באנגלית, והאנגלית שלי לא הייתה כזאת טובה, לא שהיום היא מדהימה, אבל בגיל צעיר האנגלית שלי הייתה די דלה, היה לי קשה להביע את עצמי. אבל אם אני אקח נגיד לדוגמה שיר של בומפם, כמו חתול וחתולה, שזה אחד הדברים הראשונים שכתבתי והקלטתי והושמעו ברדיו, אז באמת בומפם זה להקה שהוקמה הרבה בגלל מוזיקה יוונית וערבית ששמענו באותה תקופה, עוזי ואני, וכל האווירת האריסן הזאת חלחלה לאיזשהו מקום, יש לו כל מיני שירי אהבה כאלה די כלילים ואני יודע, לא אגיד מפגרים, אבל כאילו כאלה מאוד פשוטים, זה נתן לי השראה לכתוב שיר כמו חתול וחתולה, שזה שיר אהבה מטופש לגמרי מבחינתי, אבל אני לא אומר את זה בזלזול, אבל עדיין אפשר להתייחס אליו כאל שיר לכל דבר. ואחרי זה באמת תקופה ארוכה, ככה זאת הייתה הסיסטמה שלי לכתוב מנגינה, ועל זה לא יודע אם לחשוב על איזה נושא או לזמזם איזה פזמון עד שמתגלגל לי איזשהו משהו, ואז איכשהו עם כל מיני טלאים ומלא מחיקות ובמחברת זה היה הופך לשיר. וכמעט אף פעם לא משהו שיותר מדי באמת מחובר לעולם הרגשי שלי, אלא יותר לאיזשהו רצון לייצר אווירה שכוללת כבר את העיבוד ואת הסאונד של הלהקה ואת האווירה שאנחנו רוצים לייצר בעיקר בהופעות. ההקלטות היו יותר סוג של תיעוד של מה שאנחנו עושים בהופעות. האלבום השני של בומפם הוא כולו קאברים, אבל רק כי רצינו לתעד שירים, להקליט שירים שניגענו בהופעות במשך כמה שנים. אני חושב שפעם ראשונה שבאמת ישבתי לכתוב טקסטים ברצינות, זה באמת היה בעבודה המשותפת עם קרולינה, שזכיתי לעבוד עם זמרת כזאת מדהימה ומוכרת, והבנו, כאילו, הכרנו דווקא, זה בא קודם כל מהיכרות אישית, ואז בגלל שהיה כימיה מאוד טובה, החלטנו לשבת לעבוד על אלבום ביחד. זה לא שבאופן רשמי מישהו פנה אליי להפיק אלבום. ובאמת, כמו שאמרתי קודם, היינו יושבים ביחד, היה לה ערימות על ערימות במחשב ועל דפים של כל מיני הגיגים ושירים שהיא כתבה. ושם באמת היה צריך, התחלתי להתייחס לזה בצורה קצת יותר רצינית, והיו שיחות קצת יותר עמוקות על מה אנחנו רוצים להגיד בשירים, מאיפה הם באים, גם אם זה שירים שקשורים לדברים אישיים יותר, או לפעמים פשוט קצת אני יכול להשוות את זה למשחק, אתה כותב על איזושהי דמות ומנסה להבין מה העולם הרגשי שלה, מה, ונגיד אם אתה שר על מישהו אחר או על... או על זוג אחר, לא עליו דווקא, נגיד אם זה מוזיקה עם איזה שירים שיש להם, שהם יותר כמו שירי אהבה, שזה בדרך כלל
לפי אותי, לא יודע, תקנו אותי אם זה לא נכון, יותר מ-50% מטקסטים הם קשורים איכשהו לעולם רגשי של אנשים. יש גם ז'אנרים של שירי מחאה, יש דברים שהם מופשטים לגמרי, לא, לא משנה, אבל באמת זאת הייתה הפעם הראשונה שהייתי צריך לשבת לכתוב ברצינות, וזה מאוד עזר לי לעשות את זה עם עוד מישהו שהוא הרבה יותר פורה ממני מבחינת היכולת פשוט לכתוב בחופשיות הכל בלי יותר מדי ביקורת עצמית, ואז עוד לשתף מישהו אחר בזה בשלב מאוד מאוד מוקדם. ואחרי שבאמת סיימנו לעבוד על האלבום הזה, לכתוב אותו, להקליט אותו, אני חושב שזה נתן לי איזשהו אישור שזה משהו שאני יכול להתעסק בו ולעשות אותו גם, גם, עם, גם בצורה שהיא לא רק כלילה ונוחה. לי זה היה הרבה, כמו שאמרתי, יותר נוח לא להתייחס לזה ברצינות, להתייחס לשירה כעוד, ולמילים כעוד כלי נגינה, ולא כעיקר של, של השיר. יש לי חבר מאוד טוב, מוזיקאי שקוראים לו אלן מון, שאותו הכרתי קודם כל כמשורר, ואז כמוזיקאי, וניגנתי איתו תקופה. ומהעבודה איתו, תמיד, באופן שאולי לחלקכם נראה מאוד טבעי, אני לא יודע איזה מוזיקה עם כל אחד מכם מתעסק, אבל בעצם הטקסט היה עיקר, כל השאר זה היה רק לתמוך ולהוציא את הטקסט החוצה בצורה הכי, בצורה האופטימלית, ואז כן, יש גם גרוב, יש קטעי סולו באמצע וזה, אבל זה, הטקסט היה הדבר תמיד הכי חשוב בשירים שלו. אני חושב ש... זה בעצם נתן לי את ה, באמת את הדחיפה הזאת לתוך, להתחיל את להקת אוזו בזוקה, שבעצם כבר באלבום הראשון, זה הפעם הראשונה שישבתי לכתוב אלבום שלי באנגלית, כי איכשהו, רק בגלל שמבחינה אסתטית הרגיש לי שיותר נכון ללהקה הזאת אנגלית, אני כמו רובכם אני מניח גדלנו פה על מוזיקה בעברית ובאנגלית, זאת אומרת, אנחנו פה חשופים מגיל מאוד מאוד, מאוד מאוד צעיר למוזיקה בשפה שרובנו היא לא השפת אם, אבל זה הופך להיות מאוד מאוד טבעי לנו להאזין ואחר כך גם לכתוב באנגלית. אני מניח שאנשים שדוברים אנגלית מהבית זה בכלל מאוד טבעי להם, אבל נראה לי שחלק גדול מהאוכלוסייה פה חשוף מגיל צעיר למוזיקה באנגלית הזה, אז לחלק זה מרגיש טבעי. אצלי זה עדיין מאוד מאוד טכני לכתוב באנגלית, זאת אומרת, אני יכול, כן מצליח להביע רגשות, אבל בגלל שזה לא שפת אם, אז אני הרבה יושב עם, עם מילון, עם מילון של חרוזים, זה עוזר לי גם ללמוד אנגלית, זאת אומרת, להשאיר את... את אוצר המילים שלי ואת היכולת להביע את עצמי. עם השנים והניסיון, התחביר שלי מאוד מאוד השתפר, זאת אומרת, אני לא עובר על החוק בכל מה שקשור לתחביר באנגלית, אבל אני עדיין תמיד צריך אמצעים מקצועיים ומיימנים כדי, כדי לכתוב משהו שהוא גם תקין. תחבירית, וברוב המקרים אני גם נעזר בשלב הממש סופי בחברים שאנגלית שלהם יותר טובה משלי. היו תקופות שזה הרגיש לי קצת מוזר לשיר בשפה שהיא לא שפת אם, אבל בשנים האחרונות זה מרגיש לי טבעי ולגיטימי לחלוטין, בעיקר בגלל שעוד בתקופה שהייתי עושה מוזיקה אינסטרומנטלית התחלתי לנגן המון בחול עם בום פאם ועם בלקן ביטבוקס, ואז הייתה את ההבנה הזאת ש... כמו שאני מרגיש מבחינה אישית, אז גם מבחינה אומנותית, אני עושה מוזיקה כדי לנגן לאנשים, לא משנה איפה. ולמה להגביל את זה רק לארץ? כמובן שאפשר לעשות מוזיקה בעברית ולהופיע גם בחול, ולהקליט ולמכור את המוזיקה שלך, או להפיץ אותה גם בחול, ויש אנשים שמאוד מרגש אותם להאזין למוזיקה בשפה שהם לא מבינים, כולל אותי, אני
הקשבתי להמון מוזיקה ביוונית, בטורקית, בכל מיני שפות מאפריקה, ולפעמים אתה יכול רק לדמיין על מה שרים שם, אבל זה אף פעם לא באמת הפריע לי יותר מדי שאני לא מבין את המילים, כי יש כל כך הרבה במוזיקה מעבר לזה. כשזה מאוד סקרן אותי, אז כמובן שהלכתי, בדקתי, שאלתי, שם, כאילו, עם האינטרנט באמת אפשר למצוא תרגומים לשירים וכל מיני כאלה. אני זוכר איזו תקופה שהקשבתי המון למוזיקה יוונית משנות ה-30 וה-40, שהוא גם להקלטות מאוחרות יותר, אבל לז'אנר שנקרא רמבטיקו. זה נורא נורא משך אותי והקסים אותי. זו מוזיקה כזאת כבדה ואיטית ברוב המקרים. באיזה שלב הבנתי שזה מושך אותי בגלל שזה מאוד מאוד דומה לבלוז, רק של אוכלוסייה מוחלשת בטריטוריה אחרת, במקום אחר בעולם. ואז שהלכתי ובדקתי, אז גם הבנתי שהם שרים על אהבות נכזבות, סמים וכלא. ושירים שדמיינתי איזשהו משהו אחר לגמרי, חיפשתי את התרגומים או שאלתי חברים, והסתבר לי שזה על, לא יודע, לשן נרגילות או לשבת בכלא וכל מיני דברים כאלה. ואז זה, אמרתי לעצמי שזה אולי לגמרי בתת מודע, זה פשוט זה שזה לגמרי כמו בלוז, ושנים של, שניגנתי והזנתי לבלוז, אז כאילו זה מה שמשך אותי במוזיקה הזאת. זה פחות או יותר מה שאני יכול להגיד לגבי כתיבה של מוזיקה. שזה גם איפשהו מבחינתי באמת שלב ראשון ביצירה. עוד דבר אחד שעכשיו נזכרתי, שנגיד בכתיבה של טקסטים זה מאוד קל כל רעיון שיש או משהו להעביר למחברת. עם השנים הבנתי שגם כל רעיון מוזיקלי מאוד מאוד חשוב להקליט, שיהיה, היום זה נורא קל עם טלפון, שבכל רגע נתון אפילו לזמזם לתוך הטלפון, או אם יש כלי נגינה לנגן. אני במקרה בן אדם כזה שיכול לעלות לי משהו לראש, וחצי יום או יום אחרי זה אני כבר לא אזכור מה היה הגרוב המגניב או הריף המגניב שהיה לי בראש, אז נורא נורא כיף שאפשר להקליט מלא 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 מלא, ואז כשאני יושב לכתוב אני פשוט נובר בהקלטות, אני כאילו כן באיזשהו שלב הבנתי שאוקיי, אני רוצה לייצר מוזיקה, היום בבוקר אני קם, יושב לכתוב. לנסות באמת להושיב את עצמי לעשות זה, ולא רק כשנופלת עליי ההשראה. ואז בעצם אתה יושב, אתה לא יודע מאיפה להתחיל, ואתה מתחיל לנבור בהקלטות האלה, וזה מיד מחזיר אותך לאווירה הזאת, ובאמת מתחיל להזיז את הגלגלים של ההשראה והיצירתיות. כל מקרים שבהם יצא לי ליצור מוזיקה, זה בעצם עם עוד אנשים. והשלב הבא אחרי הכתיבה זה בעצם להביא את השירים ולעשות חזרות. אז עם בום פעם, כמו שאמרתי, היינו מביאים תווים בהתחלה לחזרות. בשלב יותר מאוחר התחלתי להקליט סקיצות. זאת אומרת, היה לי בהתחלה באמת אולפן ביתי מאוד מאוד פשוט. מחשב, כרטיס קול פשוט וזוג מוניטורים. ואפשרות לחבר את הגיטרה למחשב, אפילו לשים טופים במידי, במקרה של בום פעם הייתי שם גם סאונד טובה במידי, ואז זנחתי את התוכנה של את הפינאלה של כתיבת תווים, והתחלתי להקליט סקיצות, לעשות להם איזשהו מיקס בסיסי, ולשלוח את זה לחבר'ה שאני מנגן איתם. ואז לבוא עם זה לחדר חזרות. והסקיצות ברוב המקרים היו מאוד מאוד בסיסיות, ואז היה שלב שני של העבודה אחרי הכתיבה, של אוקיי, איך זה נשמע כשאנשים מנגנים את זה? אולי זה נשמע בטמפו כזה או אחר יותר טוב ממה שזה הוקלט בסקיצה. הגרוב נגיד יכול לעבוד מאוד יפה כשהכל בקוונטייז וישר, אבל אפשר להפוך את הפיל של השיר ואת האווירה שלו להרבה יותר מעניין אם הטמפו הופך להיות קצת יותר אלסטי, אם הבאס מנגן קצת לפני, קצת אחרי הטופים, אם לקראת הפזמון עולים קצת בטמפו ואז מתייצבים שוב, אם יש האצה לאורך השיר, זה דברים שלא טרחתי לעשות בסקיצ'ות שהקלטתי. זאת אומרת, ביחד עם האנשים שאתה מנגן איתם, בעיקר אם יש כימיה טובה ונכונה ונעימה, קוראים עוד המון דברים שמאוד מעשירים את המוזיקה.
וגם בעבודה עם הלהקות שלי וגם כמפיק מוזיקלי, בעצם בחזרות אפשר להבין את כל מה שאמרתי עכשיו לגבי קצב וגרוב על השירים, וגם במידה וזה מוזיקה עם טקסט, עם שירה, את כל העניין של איך מתייחסים לזה, אם זה עוד כלי נגינה, אם כעוד כלי נגינה או כבאמת שיר שצריך לתמוך בו, ואז מגיע שלב שאפשר בעצם כל הזמן להתייחס לשירה כאילו היא הדבר העיקרי, ואיך אפשר לתמוך בה, אם זה לפנות לה מקום במרכאות במיקס, זאת אומרת הריינג'ים שמנגנים בהם, הגרוב אם הוא נכון לשירה, אם השירה נכונה לגרוב, זאת אומרת אם הקלטתי משהו ככה בסקיצה אבל אולי צריך לשיר אותו קצת יותר על הקצב, קצת יותר לרחף על הקצב, זה מאוד מאוד תלוי בשיר. או להתעכב, לא יודע, כל מיני דברים קטנים לפעמים, כמו ברייק במקום הנכון על איזשהו סוף של משפט מאוד מאוד חשוב בשיר, יכול נורא, נורא לשנות בסופו של דבר למאזין, אם זה בלייב או בהקלטה, זה לא משנה. זאת אומרת, יכול לתת משקל גדול נגיד למילה, אם נעצרים עליה, אם מעטים עליה, או משפט מסוים, פתאום מדללים את כל הכלים, זה, פתאום הזמר יוצא החוצה, המילים מקבלות איזשהו דגש. כל הדברים האלה זה דברים שהם הרבה יותר, לי לפחות, הרבה יותר נוח לשים לב אליהם עוד בשלב של החזרות. ואז יש בעצם את השלב הסופי של ההקלטות, אבל אני אעצור רגע ואגיד ש... באופן אישי אני תמיד, תמיד רואה הרבה יותר ערך למוזיקה חיה ומתייחס לאלבומים, אם אני שנייה לא מסתכל על האספקט המקצועי כמפיק, כמישהו שעושה מיקסים, מתייחס לאלבומים כאיזושהי תעודה של משהו שמוזיקאי עולה הקאוסים. זאת אומרת, אם אנשים קונים את האלבום אחרי שהם היו בהופעה, זאת אומרת נשאר להם איזושהי מזכרת מהלהקה, מההופעה, יש את הצד השני של זה, למשל של הביטלס שהפסיקו להופיע ורק התעסקו באולפן, והם עשו באולפן דברים שאי אפשר כמעט לבצע בלייב. אני כרגע לא נמצא במקום הזה, אני כרגע לא נאמן באופן מוחלט בין מה שאני עושה בלייב לבין האלבום. באלבום אפשר תמיד לעשות דברים קצת או הרבה אחרת, אבל מאוד משתדל שהאווירה של המוזיקה המוקלטת תהיה דומה למה שאנחנו רוצים להעביר כשאנחנו מנגנים את המוזיקה בלייב. האלבומים האחרונים שיצא לי להקליט, הקלטתי באולפן שלי. זה התחיל מזה שהקמתי אולפן קצת יותר רציני בבית. עברתי לדירה שיש בה ממ"ד. ממ"ד זה חלל שנשמע נורא, הייתי צריך לעשות שם קצת טיפול אקוסטי. לא יותר מדי, בדיוק דיברנו על זה שחדר ריק נשמע נורא, אבל ברגע שהוא מלא בכלי נגינה ומגברים ומערכת תופים ושולחן ומדפים ועוד המון דברים, זה כבר טיפול אקוסטי מאוד מאוד משמעותי וכמעט אופטימלי, בגלל שאף קיר לא נראה כמו הקיר האחר וההחזרים כבר הופכים להיות פחות משמעותיים. אתה לא, מממד שהוא לא גדול אף פעם לא תוכל לקבל סאונד אקוסטי מדהים, אבל הסורסים יכולים להיות בהחלט סבירים. אז בחדר הזה כבר יצא לי בעצם להקליט, בעצם להתחיל הקלטות, גם לעשות דברים עם בומפם וגם עם אוזו בזוקה, שנמצאים כבר היום על אלבומים. ושם גם נתקלתי בכל מיני בעיות שקיימות ברגע שגם מאז ועד עכשיו האולפן שלי מורכב מחלל אחד. שאפשר לשים אוזניות ולשמוע מה אתה מקליט, אבל זה כרוך בהרבה ניסוי וטעייה, זאת אומרת, אתה מציב מיקרופונים כמו שאתה חושב שאתה יודע שצריך להציב, מקליט קצת, מקשיב, מתקן טעויות, זה קצת מעריך את התהליך, אבל שוב פעם, מצד שני, ממגבלות יוצאים לפעמים גם דברים מיוחדים ו...
וטובים. למשל, אני חושב שזה משנה את ההרגשה לשבת ביחד עם מוזיקאי בחדר אחד, זה כאילו כמו, כמעט כמו לשבת לנגן ביחד, וליצור מאשר להיות מעבר לזכוכית וכל מיני דברים כאלה. אז באמת, בשלב של ההקלטות, בתור מי שיושב כבר ליד מכונת ההקלטה, במקרה שלי זה יצא, זה בעיקר מחשב. יש עוד שלב ביצירה. זאת אומרת, נגיד, אם ניקח מצב של להקה שעשתה חזרות, הביאה את השירים למצב של עיבוד כביכול אופטימלי, אם מקליטים לייב, שזה מה שיצא לי לעשות, אבל יותר בתור נגן, אז זה מאוד קל להקליט כמה טייקים, ללכת לצד, לקונטרול רום, לשמוע ולהבין אם מה שעשינו עובד או לא עובד. אם הקלטנו את החזרות, אז קצת יותר קל היה בחזרות להבין את הדברים האלה, אבל באולפן נכנסים עוד כל מיני גורמים, עוד כל מיני משתנים למשוואה. שגם אני על בשרי חוויתי המון ניסוי ותהייה, הרבה מאוד תהייה, האמת, כל מה שקשור להקלטות. זאת אומרת, למשל, דברים כמו סאונד של סנר. סנר הוא בהרבה מאוד מקרים, אתה מקליט להקה שיש בה, נגיד, גיטרה, בס, תופים ועוד כמה דברים. הסנר הוא בהרבה פעמים, יש לו גם משקל מאוד מאוד חשוב בקצב של השיר, וברוב המקרים, גם במיקס, הוא ממש במרכז, כמעט כמו השירה. וזה מאוד מאוד תלוי בז'אנר, אבל לקח לי זמן להבין שנגיד, ניקח שוב פעם, הטופים, שזה בדרך כלל אחוז גדול מהמקרים, הדבר הראשון שמקימים באולפן ועובדים על הסאונד שלו, זה מאוד מאוד קריטי. זה כאילו ממש השלב השני בעיבוד, אחרי שאיבדת את השיר, להוציא מהכלי את הרזוננס שנכון. עכשיו, הוא יכול להיות נכון לכל האלבום, הוא יכול להיות נכון לשיר אחד באלבום. זאת אומרת, יכול להיות שיר אחד שרצית, צריך כאילו תמיד לחשוב קדימה, אם אתה מפיק, זה הרבה יותר, אם אתה רק לובש את הכובע של המפיק, זה הרבה יותר קל להיות ערני לזה, אבל כשאתה בסיטואציה כמו שאני הייתי נמצא בה הרבה פעמים, של גם לנגן וגם להפיק וגם לשבת עם, נגיד, במקרים שהקלטתי באולפנים חיצוניים, לשבת עם הסאונדמן תוך כדי שמקליטים, לקחת החלטה ולהתחייב וגם לחשוב עליה מראש של איך אתה רוצה שהשיר יישמע בסוף, ובהתאם לזה לכוון את התופים, בהתאם לזה לבחור את הפדלים שאתה מנגן להם, לא בגיטרה, זאת אומרת, לאו דווקא לפתוח לדיסטורשן ולהגיד, רציתי פה גיטרה דיסטורשן, זה הדיסטורשן. לא, זה יכול להיות כל מיני סוגים של דיסטורשן. זה יכול להיות רק קצת קראנץ', זה יכול להיות מאוד מדוסטרש. אם הקלטת יותר מדי דיסטורשן בגיטרה, אני מקווה שזה הכל מושגים שכולם מבינים פחות או יותר, שכאילו, אם יש דברים, זה מאוד בסיסי כמובן, אבל אני לא יודע באיזה שלב כל אחד כמה התנסה בדברים האלה, אז תרגישו חופשי לשאול ולעצור אותי. אם הקלטת גיטרה עם יותר מדי דיסטורשן, אי אפשר אחר כך לנקות את זה. אפשר לעשות דברים כמו להקליט גיטרה נקייה לגמרי, ואז אחר כך לשים את הדיסטורשן, אבל מה שמבינים די מהר זה שזה מאוד משפיע על הנגינה. איך? כי אתה שומע באוזניות גיטרה קלין, אתה לא תנגן אותו דבר כמו שהיית מנגן אם כבר זה היה בסאונד הנכון. אותו דבר עם המתופף, הוא יכול לנגן חזק מדי על הסנר, כי הסאונד דרדה למדי, אז הוא מנסה להוציא ממנו משהו שלא קיים. עוד משהו שקשור בעיקר לכלים כמו גיטרה חשמלית וגיטרה בס, בתור התחלה נגיד בסאונד נקי, זה כל כך משנה אם פורטים על המיתר יותר קרוב לגשר או יותר קרוב לצוואר, איזה פיקאפ בוחרים. אם הבסיסט מנגן בסאונד מאוד נמוך ושמן, אז אולי הוא השאיר לך קצת מקום לנגן בסאונד יחסית נמוך ושמן בגיטרה. לפעמים אתה רוצה שהבס יהיה בו יותר גבוהים, תמצא את המקום שלך בגיטרה,
איפה שאתה לא נמצא על אותו ריינג' עם הבאס, במקום לנסות לפתור דברים כאלה. אחר כך במיקס, כאילו יש, אחרי התזמור מגיע השלב של באמת לחפש את הריינג'ים הנכונים בכלים, לכוון את הכלים, לבחור סולם נכון לשיר. אם נגיד עשינו חזרות, שרנו שיר, הוא נשמע נהדר, ואז אתה מגיע לאולפן ומבין אולי משהו שהיית צריך להבין בשלב של החזרות, שאם היית מעלה את השיר בטון אחד, השירה פתאום יוצאת החוצה הרבה יותר טוב, או שהסולם הזה הרבה יותר מחמיא לשיר, למהלכים ההרמוניים שבו השיר, את אותו שיר בדו מז'ור ובמי מז'ור, מעבר לזה שזה גבוה ונמוך, יש לסולמות, יש שם איזשהו משהו שהוא כמעט רוחני, הם מרגישים אחרת, הם נשמעים אחרת, לא רק בגלל שהכלים מנגנים בריינג' אחר, אלא לכל סולם יש את הצבע שלו. מן הסתם גם, יש שירים שאתה חייב נגן אותם באיזשהו, שמחמים יותר, נגיד עם שיר, הגיטרות מאוד חשובות בו, ולא רק השירה, למצוא איפה בגיטרות, הפוזיציות שמתאימות יותר לשיר הזה, אולי צריך לשים ברא, אולי לכוון את הגיטרה האחרת. זה משהו שבאיזשהו שלב גיליתי שנגיד, שיצא לי קצת לראות יוטיובים ולקרוא על הקלטות של אלבומים שאהבתי, שבאמת באופן מאוד טבעי, מוזיקאים מקצועיים וטובים יודעים דברים שאותי לא לימדו אף פעם, שאפשר לכוון את הגיטרה קצת אחרת כדי להוציא ממנה משהו שמתאים לשיר, או להקליט את הפסנתר כבר באיזשהו סאונד, כי יש לו נגיד איזשהו תפקיד שמאוד חשוב שיצא רק המיד מהפסנתר, ולא עכשיו להשקיע את כל הזמן בלהוציא סאונד פסנתר מדהים, לשמוע את זה לבד, רק את הפסנתר להגיד וואו, ואחר כך עם כל השאר הכלי נגינה, לא עשית בפסנתר את מה שצריך כדי שהוא יצא החוצה, או לא עבדת עם הפסנתרן על זה שאולי הוא צריך לנגן, לא יודע, רק עם יד אחת ושניים, שלושה צלילים, וזה מספיק, והוא ניגן גם יד שמאל ובאסים וזה, ולך תמצא את המקום של זה אחר כך בתוך השיר. לפעמים יש שירים שתפקיד קטן וצנוע, לא משנה כמה הפסנתרן היה מדהים, ממש עושה את ההבדל. אתה יודע, וזה נכון כמעט לכל כלי נגינה וכמעט לכל זמר, הריינג' הנכון, הטמפו הנכון, הגישה לאיך שאתה שר את הדברים, יש מעבר לזה כבר גם, בכל מה שקשור להקלטות, יש איזשהו עניין שלפעמים צריך מפיק מוזיקלי ברקע ולפעמים לא, כי יש להקה או אומן שהוא מאוד מאוד בשל, יש אנשים, זמרים שזה בא להם טבעי ויש כאלה שפחות, זאת אומרת, זה הקדמה לבעצם המחשבה על זה שאתה מנגן שיר, יש אנשים שהם יותר קל להם להתחבר, נגיד אם ניקח זמר לדוגמה, יכול להיות מאוד מאוד טכני ולשיר את השיר נפלא, אבל יש איזשהו משהו כאילו רוחני, וגם לגמרי כמו שחקן קולנוע או תיאטרון, לי באמת להיכנס לאיזושהי אווירה, כשאתה מגיש שיר ולא משנה על איזה כלי אתה מנגן. יש אנשים שזה בא להם מאוד טבעי, שהם כול לגמרי בתוך זה, ולפעמים יש, לי לפחות מהניסיון שלי, כל מיני הסחות דעת, אם זה אנשים שאני לא מרגיש לגמרי בנוח איתם, או המצב רוח שלי באותו יום, או קושי טכני, שמתרכז ב, לא יודע, להיות בקצב או להביא את הסאונד הנכון, אבל איזשהו משהו בהגשה שלי, בנגינה על גיטרה או על לא משנה איזה כלי, שהוא לא ב-100% מתאים לאווירה שהשיר הזה זקוק לה. ובאמת מהמקום של לפעמים אני נמצא בו, של להיות גם המפיק וגם הטכנאי סאונד וגם הנגן, לפעמים באמת אני מוצא את עצמי, נגיד, אם משהו שהיה דורש שעה מהמפיק, שעה מהטכנאי סאונד ושעה מהנגן, וכל זה היה לוקח שעה, אני צריך 3 שעות בשביל להגיע לשם, או משהו כזה, כדי להיות ערני לכל הדברים האלה. אני מניח שיש אנשים שזה בא להם יותר בקלות, לי לפעמים זה לוקח הרבה זמן, אבל זה גם מאוד מתגמל. להקליט את עצמך ולשמוע כל הזמן את ההקלטה זה משהו שהוא משפר את הביצוע
בטירוף. אתה כל הזמן מקבל פידבק על מה שאתה עושה. גם כגיטריסט, אני חושב שזה ממש ממש שיפר אותי. אני גיטריסט מאוד מאוד, מאוד לא טכני, אבל יש דברים אחרים שאני בזכות זה השתפרתי בנגינה, בזכות האפשרות להקליט את עצמי. וגם בשירה, אני אף פעם לא חשבתי את עצמי כזמר, אבל המקום הזה של להיות הרבה שעות לבד ולהקליט וללמוד איפה אני טוב, איפה אני לא טוב, איזה ריינג'ים יותר נכונים לי, זה מאוד מאוד עזר לי להשתפר. אף פעם לא עשיתי יותר מדי שיעורי פיתוח קול או משהו כזה. יש אנשים שלא צריכים שיעורי פיתוח קול, יש אנשים שזה ממש משפר אותם פלאים, זה משהו שאף פעם אסור, נגיד, להסס ולהגיד, לא, מה, אני אעשה עכשיו שיעורי פיתוח קול, אני כולה מנגן רוק אנד רול, מה עכשיו צריך להיכנס להשכלה מוזיקלית בתחום הפיתוח קול. אני חושב שזה משהו מאוד מאוד חשוב אם רוצים לשיר ומרגישים שיש, ואתה מקליט את עצמך ומרגיש שיש כל מיני מגבלות. ברמה של הגיטרה, אני חושב שגם אולי אפילו לא רק מלהקליט את עצמי. אני זוכר שעבדתי עם תומר יוסף על אלבום סולו השני שלו. זו פעם ראשונה באמת שישבתי, כמו שאמרתי קודם, אחד על אחד עם מישהו בבית שלו מול מחשב, להקליט גיטרה. תומר יש לו הבנה ורגישות לקצב ולגרוב ממש פנומנליים. וישבנו שם לעשות המון המון טייקים של גיטרה, של דברים שאני אף פעם לא נחשפתי אליהם, שיותר קשורים לגרוב, זאת אומרת, ולחיפוש, איך באמת להגיב נכון לטופים ולבאס שכבר היו שם. זה היה ממש בית ספר מבחינתי, כי עשינו את זה בבית, לאט, בסבלנות, ובאמת חיפשנו שיר שיר את התפקידים הנכונים ואת הביצוע המושלם. זאת אומרת, השאיפה הייתה לא לערוך את זה אחרי זה, אלא באמת להביא את הביצוע הנכון. זהו, זה כאילו בגדול כל השלבים שאני מוצא לנכון להדגיש ולדבר עליהם עד השלב של הקלטת אלבום, כדי להצליח לתעד את הדברים בצורה גם נכונה מבחינה טכנית וגם מבחינה רגשית ואווירתית. אולי אפשר כאילו לעצור פה רגע, ואם יש לכם שאלות על כל מה שדיברתי עד עכשיו. בתור בן אדם שעובד הרבה לבד ועושה הרבה מוזיקה לבד, באיזה שלבים בתהליך אתה מכניס גם פידבק של צד שהוא לא אתה בעצם? כשזה בעבודה עם להקה, אז באופן מיידי. אני מאוד נהנה מפידבק של אנשים. זאת אומרת, בשלב הדמויים אני עושה את זה לבד, ואז מיד משמיע. ובדרך כלל זה קודם כל את האנשים שאני מנגע איתם, ולפעמים גם חברים שאני סומך על דעתם. הם לא בהכרח מוסיקאים אפילו. איך אתה נמנע מלעשות את אותם דברים, מלשחזר את אותם דברים? אני לא חושב שתמיד צריך להימנע מזה, אני לפעמים אפילו נהנה מזה, כי נגיד, אם יש משהו שעשיתי והורגיש לי נכון וטוב, אני נהנה לעשות עוד דברים שהם מדברים איתו, שהם דומים לו. כמובן שאני לא אשתדל לא לעשות משהו שאותם מלודיה פעמיים, אבל דברים שהם באותם אזורים אני נהנה. אם זה לא מרגיש לי כבר לעוס לגמרי, למה לא? אם אני נהנה מזה, אם המאזינים נהנים מזה, אני לא חושב שצריך כל הזמן להמציא את עצמך מחדש. אתה יודע, רגע, כאילו, לא יודע, אני הקשבתי בחיים שלי למלא פולקלור, אם זה בלוז, אם זה רגעי, אם זה המוזיקה היוונית שדיברתי עליה, זה אותה מוזיקה, כל הזמן, הטקסט שונה, המנגינות שונות, אבל אני מאוד נהנה מזה, אני לא מחפש כל הזמן את החידוש, גם לא במה שאני עושה כנראה. שאלה שנייה.
לגבי כתיבה, אתה מתחיל לכתוב, יש לך, אתה יודע לאן אתה מתכוון להגיע בכתיבה? אתה יודע מה הבטם ליין או שאתה אומר, תשמע, כאילו היום, טוב, לא יודע, שעתיים יש לי שיר, יעמוד שיר. שעתיים כמעט אף פעם לא. אני כותב נורא לאט. לפעמים ישר בא לי איזשהו רעיון. הדוגמה הכי טובה שיש לי זה שיר, אני לא יודע אם מכירים פה או לא, יש שיר שקוראים לו אין גלים של להקת בומפם. זה שיר שפשוט נפל עליי ככה, הלוואי וזה היה קורה לי יותר, זה בדרך כלל לא קורה. זה היה כאילו איזשהו רעיון כזה, וכתיבה באמת מאוד כזה כמו להיות רק איזשהו צינור, שזה פשוט יצא, זה נדיר שזה קורה לי. הרבה פעמים, רוב הזמן זה לא קורה, זאת אומרת, זה תהליך, זה איזה חצי פזמון, איזה רעיון, שוכב במחברת או על המחשב, חוזר לזה, מוצא לזה עוד איזה משהו, מחבר את זה, זה יכול להתאים לסקיצה ההיא מהטלפון, הנה, זה עובד טוב, או לפעמים לא עובד טוב. האלבום הראשון של אוזו בזוקה התחיל בכלל, הכתיבה שלו התחילה, היה לי איזו הופעה בצ'כיה, הייתי תקוע 3 ימים במלון בפראג, הכרתי כבר את העיר, אני לא מת על העיר הזאת, אמרתי, אני נשאר במלון לכתוב מוזיקה. וכן, כאילו התחילו, זה התחיל מריפים בגיטרה, וקצת איזה פזמון על זה, והסתיים חודשים אחרי זה לפי דעתי. עד שעמד שיר בעצם. יש מקרים שאתה באולפן, אתה מפיק, אתה מביא נגנים, כאלה שאתה סומך עליהם, ואתה אומר להם כאילו משהו כמו, תשמעו את הטרק, פשוט נגנו עליו, או שתמיד יש לך, אני רוצה את זה ככה, אני רוצה את זה ככה, אתה מביא להם מחברת תווים, כאילו. יש מקרים כאלה שאתה ספונטני ואתה סומך על הבן אדם, ואתה אחרי זה תבחר את הקטע שהכי נשמע לך נכון לשיר הזה? יש זה לא בדיוק שחור ולבן, כי איך שיצא לי לעבוד עד היום על המוזיקה שלי, למעט אלבום אחד, אז זה באמת, כמו שאמרתי, עם בומפם, תווים ואז עבודה משותפת. עם אוזי זה תמיד היה נורא קל, ועם טובי זה אנשים שהכרתי מהתיכון, שהייתה כימיה מאוד טובה, וזאת אומרת שהכל די קרה בהרמוניה, וגם היה ברור שאם יש שיר שאני הבאתי, אז כביכול זה נותן לי יותר מקום להגיד, לא, אולי פה כדאי קצת יותר ככה, ויש הסכמה. ואם אוזי היה מביא שיר, אז גם, זה היה קודם כל, כאילו, היה אפשר לנסות דברים, אבל זה היה כזה ברור, שזה שיר שהוא הביא, הוא הרגיש משהו, הוא כתב משהו, אז אפשר לקחת הצעד אחורה ולתת לו יותר להדריך ולהגיד, ולהביא את זה למקום שקרוב לחזון שלו. לא יצא לי אף פעם, כמעט אף פעם לא יצא לי רק לאוברדאבס, אם יצא לי להביא נגן סיטר או כנר, אז זה תלוי, לפעמים זה תפקיד כתוב ואז זה תווים, ואז כמובן שנגיד, הקלטנו את כל מה שכתבתי בתווים, אוקיי, מה יש לך לתת עוד אקסטרה? אז תמיד נורא נורא שווה לבדוק, להקליט, אחר כך זה יכול להישאר או לא להישאר. אלבום של קרולינה שעשינו, הבאנו נגן סיטר. היה איזה משהו בסקיצה שנוגן על גיטרה, הוא היה מוזיקאי ממש ממש טוב, הבין מיד מה אנחנו רוצים, וניגן ואילתר, ותיעדנו ותיעדנו ותיעדנו. אבל מעבר לזה, אני כל הזמן באמת משתדל נגנים, אני לא מרגיש שאני עובד עם נגנים, אני מרגיש שאני עובד תמיד עם להקה. זאת אומרת, אוזו בזוקה התחיל כאלבום שהוקלט ביחד עם אדם שפלן וקוטי, הבאתי את השירים, עשינו כמה חזרות, הקלטנו, זאת אומרת, היו סקיצות לפני זה, והם פשוט הביאו איתם את מה שיש להם לתוך השירים, וזה הרים את השירים מאוד, זה אנשים שכל מה שהם יעשו, מבחינתי הוא מגניב, אדם, אני מנגן איתו מאז התיכון, ואת קוטי הכרתי לא דרך המוזיקה בכלל, לדרך חברים משותפים, וזה קרה כזה באופן מאוד מאוד טבעי, ואחר כך קמה הלהקה, האנשים שמנגנים עד היום בלהקה, זאת אומרת, השתנו קצת, הבסיס עד המתחלף, זה אנשים שקודם כל הכרתי, איכשהו או דרך חברים או משהו כזה, ואז, זאת אומרת, חיפשתי אנשים לנגן איתם, לעשות איתם דרך. ברור שקורות סיטואציות לפעמים שצריך להביא מישהו, או להופעות בעיקר, להביא מחליף כי מישהו לא היה פנוי, ואז אתה יודע שהוא יביא איתו את מה שהוא יביא איתו, אבל באולפן אני בעיקר משתדל לעבוד עם אנשים שהם לא
אני מניח שבשביל כולם זה ככה, שהם אנשים שאתה בונה על זה שתהיה איזושהי כימיה, שיוכלו לתת עוד משהו, עוד ערך מוסף לרעיון שהיה לך. לפעמים אני חוזר אחורה ואומר, גם בעבודה עם להקה, חוזר אחורה ואומר, לא, בואו נעשה את זה כמו ש... קשה לי להיפרד ממה שהיה לי בראש, בואו נחזיר את זה למה שהיה. ולפעמים, נגיד עכשיו, עם מוזו בזוק, היו שירים שעשינו סיבוב שלם, רק וחזרה למה שהיה לי בראש, אבל דרך הסיבוב הזה נולד עוד איזה פארט, עוד איזה מעבר טופים, עוד ברייק, עוד איזה דינמיקה קצת שונה בשיר. אז זה תמיד מעולה, אתה יודע, להיות פתוח ועם סבלנות למה שהמוזיקאים שאתה עובד איתם יכולים לתת. גם אם אתה קונטרול פריק, לא יודע, שווה לעשות את הסיבוב הזה ולקבל את מה שאפשר מהמוזיקאים שעובדים איתם. עוד מישהו, משהו? עוד שאלה. כן, בטח. יש את הסאונד והרבה מאוד מהדברים שאתה עושה שהוא נורא וינטג'י, מסתכל על קרולינה או בומפאם לצורך העניין. כן. עכשיו, זה משהו שאתה חושב שנגזר באופן די אוטומטי מהציוד שאתה משתמש בו והשיטות הקלטה, או שזה כזה משהו שאתה לוקח סאונד שהוא תכלס די הייפיי, ואז אתה עושה לו מיקס וכל מיני דברים שאתה עושה אחר כך באולפן והופך אותו לוינטג'י? אני חושב ש... זה בא קודם כל מהמוזיקה והכתיבה, זאת אומרת, השירים עצמם הם כבר סוג של וינטג' כמעט בכל מה שאני עושה. ואז גם איך שהנגנים או הלהקה מבינים את זה, זה כבר שם באיך שהגיטרות, הבאס, הטופים, הטובה, שזה כלי ממש וינטג' הרבה יותר מגיטרה חשמלית, במקרה של בום פעם. השירה, השירים, זה הכל כבר, זאת אומרת, זה לפי דעתי לא קשור לסאונד כל כך. אחר כך, כן, כי אתה מתעד את זה, וזה מה שזה, אם המתופף ניגן ככה, צריך באמת לעשות הרבה דברים כדי שזה לא יישמע וינטג' בסוף. עכשיו, במוזיקה שאני עושה, אני משתדל בשלב של המיקסים, עדיין, זאת אומרת, כן להביא לזה איזשהו צבע שהוא כן הייפיי ומודרני, זאת אומרת, להיות up to date, כן להביא סאונד עדכני, אבל עם אווירה וצבע מאוד וינטג'יים. ואני חושב שזה בעיקר בגלל השירים והביצוע. זאת אומרת, זה תמיד, אני משתדל להקליט את זה כמה שאפשר להוציא יותר מהסאונד, מהציוד המודרני שיש היום. אני אשתמש בזה, אני לא אחסוך. יש שאלה לגבי הלוג'יק, אתה עובד עם לוג'יק. כן. מסתדר עם הפלאגינס לגבי המוזיקה שאתה מייצר? אני חושב, יש לי משיכה מאוד מאוד גדולה לציוד אאוטבורד, לציוד חיצוני. אני מאוד אוהב את המכשירים, את הכפתורים, יש לי גם משיכה גדולה לאלקטרוניקה, אז כאילו הייתה תקופה שישבתי ביחד עם עוד מישהו לבנות לי מכשירים, גם את הפדלים של הגיטרה אני בונה הרבה פעמים. אבל בסופו של דבר מה שחשוב זה המוזיקה והפלאגינס יכולים לפעמים... בשלב האחרון של המיקסים. כן, לעזור לא פחות מהאוטבורד. אני לפעמים בשלב של המיקסים יוצא מהמחשב וחוזר אליו. אם יש דברים שאני לא מרגיש שאני לא יכול להוציא מהמחשב, אבל הפלאגינים היום הם כבר כל כך טובים, וככלי עבודה, לאו דווקא כדי להביא צבע או סאונד, הם יכולים לשרת אותך בצורה כל כך הרבה, כל כך אינטואיטיבית ופשוטה, שהרבה פעמים אני אומר בשביל מה להסתבך. אבל שוב, זה כלי עבודה, אני לפעמים, אני לא חושב שיש, לי אין באמת העדפה, זה באמת, השתדלתי שבסטודיו שלי יהיה לי גם מזה וגם מזה. לפעמים אני מקליט גיטרה למחשב, פותח פלאגינים של מדמי מגברים, ולא מצליח אחר כך שאני מנסה להקליט אותו, מחבר מיקרופון מגבר הזה, לא מצליח לשחזר את הסאונד המעולה שיצא לי, אז זה יישאר עם פלאגין, אין לי בעיה, זה לא קורה הרבה, אבל זה קורה לפעמים. כי יכול להיות שגם זה בגלל שניגנתי עם אוזניות, והסאונד הספציפי שניגנתי עם הפלאגין, זה מה שהביא לי את הנגינה הזאת, ואחר כך אם אני נגן את זה אחרת, זה יהיה כבר משהו אחר. כן, כן. אני משתדל להקליט את הדברים כבר עם הצבע שלהם, אלא אם יש דברים שאני באמת לא רוצה להתחייב, אני אומר, אני אסתדר עם זה אחר כך. או נגיד בגלל שיש לי רק 4 קומפרסורים באולפן, אז אני לא יכול לשים קומפרסורים על הכל. אז חלק מהדברים, אני יודע שזה גם מגבלות. אני יודע שאני אצטרך אחר כך לעשות את זה.
אז זה יכול להיות אחר כך בפלאגין או, או מחוץ למחשב. עוד מישהו, משהו? אפשר לראות דוגמאות של יצירה, כאילו אתה רק מתאר את זה, הייתי רוצה לך. כן, כן, בטח. אז הבאתי איתי לפה, בעצם אנחנו עובדים עם מוזה בזוקה עכשיו על, על אלבום בסטודיו שלי, יש לי סטודיו לא גדול, 18 מטר מרובע, מבנה מעץ, עם תקרה יחסית גבוהה, ועשינו שם חזרות, ואז נכנסנו להקלטות, הקלטנו קודם כל בס טופים וגיטרה שהייתה מחוברת דיירקט. אין לי שום בעיה עם זליגות בין מיקרופונים באולפן, אבל הרגשתי שאני לא יכול גם להיות הטכנאי וגם לבצע כמו שצריך וגם לשיר גייד. אמרתי, את הגיטרה נחבר דיירקט רק בשביל האווירה של השירים. אז אני יכול לספר לכם שנגיד מה אני עושה עם הטופים כרגע, נגיד שאני מקליט, אז הגעתי לאיזשהו סטאפ די בסיסי, נגיד בשיר הזה אפשר לראות שיש פה מיקרופון על הבייס דראם, על הסנאר, על האוברהד, עוד מיקרופון בצד ליד המערכת, איפה אני אסביר, עוד המיקרופון שסיפרתי קודם שמביא את כל הסאונד שהוא ממש מעל הביטר של, של הבייס דראם, יושב ומכוון פחות או יותר, הראש שלו מכוון לסנאר והוא יושב במרכז המערכת. ריבון? לא, קונדנסר. עוד מיקרופון שהפעם שמתי בחדר, בקצה שני של החדר, מיקרופון כזה, סיגר כזה שמכוון למערכת טופים. והיה לי עוד קו, אז הקלטתי עוד סתם מיקרופון שכל פעם שינה את המיקומים שלו, שקוראים לזה פה פרונט, זה מיקרופון שעמד מול המערכת טופים. שאם סתם אני ארצה לעשות איתו איזשהו משהו נוסף, לצבוע את הסאונד. מהניסיון שלי, ובגלל כל מיני מגבלות, אני מציב את המיקרופונים, כל פעם משתדל פחות או יותר אותו דבר. המערכת טופים זה מערכת שישבנו וכיוונו אותה פעם, והיא מכוונת נפלא, וכל מה שאנחנו מתעסקים עכשיו זה אם להחליף את הסנר לסנר אחר, אם להוציא מהבייס דראם את החתיכת ספוג שיש בו, להחזיר פנימה, ומצילות שלי אין כל כך טובות, עירה מתופף מביא איתו את המצילות שלו. בדרך כלל. ואני כבר לא זוכר, אני חושב שהמיקרופונים הרחוקים יותר זה אלה שאני אוהב כן לקמפרס כבר בהקלטה. יש איזו שיטה שאני לא זוכר כבר מי מאמו, אבל אני חושב שגם ירון שראל, שזה הסאונדמן שעובד עם בום פאם כבר המון המון שנים, ומישהו שלמדתי ממנו המון, הקלטנו אלבום של בומפאם שהוקלט באולם התעמלות, והוא עשה שם את הסטאפ הזה, זה מיקרופון שנמצא מעל הסנר, בערך, אני שם אותו מרחק מטר וקצת, ועוד מיקרופון שנמצא ליד הפלור, שהם שניהם, בשביל שלא יהיה בעיות של פאזות, הם נמצאים באותו מרחק מהמרכז של הסנר, והם ביחד מביאים סאונד מאוד יפה, גם אם פורסים אותם לסטריאו, וגם אם משאירים אותם ביחד באמצע. במהלך הקלטת הסקיצות גיליתי שגם רק מאוברד אני יכול להוציא סאונד טופים נפלא. לפעמים צריך לחזק את זה קצת בבייס דראם. אני יכול להשמיע לכם כל מיקרופון לחוד, שתבינו איך זה נשמע, נגיד, בלי הפלאגינים בהקלטה, ומה אפשר לעשות עם זה אחר כך. אני לא בטוח אם זה הפרויקט הנכון, אבל זה ייתן לכם איזשהו מושג. זה בעצם האוברהד שהוקלט עם מיקרופון ריבון. כרגע הוא בצד, קצת אני יכול לשים אותו באמצע, שתקבלו את זה בצורה, ונוריד גם מפה את הפלאגינים. הבייס דראם פה היה, מן הסתם, הבייס דראם היה שומעים שהוא בלי יותר מדי משהו שסותם את הסאונד שלו, הוא מהדהד מאוד מאוד יפה. ומיקרופון ריבון יש להם נטייה לעדן את התדרים הגבוהים והכואבים של הסנר, של המצילות, אז לאוברד זה באמת נהדר, זה משהו שהרבה טכנאים נוטים לעשות. את הסנר, את הבייזרם אני מקליט בדרך כלל עם מיקרופון שהוא לא מיועד בהכרח לבייזרם, מיקרופון דינמי, פשוט. זה יכול להיות מבחינתי משהו כמו RE20, לפעמים גם 58 זה יכול להיות, במקרה הזה זה מיקרופון של באר דינמיק ישן.
הבייס דראם נשמע ככה. בדרך כלל אני קודם כל, שנייה, צריך שהפלאגינים ייפתחו שם. ככה זה נשמע באופן, כאילו ככה זה הוקלט, ואז דבר ראשון אני פותח על זה איזשהו EQ, בדרך כלל כדי לפנות, לחצוב החוצה תדרים שמפריעים לי או להבליט תדרים אחרים. הבייס דראם הזה, גם כשה-EQ מחובה, רואים שבאזור ה-100 הרץ יש לו באמפ כזה, אז אני עוד יותר טיפה מדגיש את זה, כי זה יהיה טעות לנסות להדגיש אותו בתדר אחר שאין לו. זאת אומרת, צריך להבין איפה הבייס דראם נשמע טוב ואת זה להדגיש, ותדרים אחרים שלא מחמיאים ומפריעים, אז נגיד פה חתכתי את המיד באזור 400 הרץ החוצה, אין בו צורך מבחינתי בשיר הזה. אחר כך נגיד פתחתי עליו איזשהו קומפרסור, לאחרונה השחקן בקומפרסורים זה קומפרסור של וייבס, הזה, תכף אני אביא אותו למעלה. גם אני, שוב פעם, לאט לאט, אני מניח שחלקכם יודעים וזה, הפאנץ', הטאק, ריליס, כל הדברים האלה תלויים בנגינה, בקצב של השיר וכל זה. אתה משאיר את האנלוג. אתה משאיר את האנלוג. כן, לפעמים, אני יודע, אני בדרך כלל מנסה, לא רוצה אף פעם להחליט מראש, עד שזה נשמע איתו, מסובב את הכפתורים, בודק כמה הבדל, לפעמים זה לא קריטי מבחינתי. אם אתה מוסיף רעש, לא? אם אתה מוסיף רעש, רעש זה משהו שאולי קשור למה שאלת קודם, לא, כמעט אף פעם לא באמת מפריע לי. ואחרי זה פתחתי פה עוד EQ אחד, שבואו נראה מה עשיתי פה. מוספתי סאבים אחרי הקומפרסור, קצת תדרים נמוכים. ואז זה בעצם מה שקורה. זה הוסיף עוד המון פאנץ' למיקרופון של האוברד ההוא. עכשיו, לפעמים זה נחמד שהסנר שומעים את החדר שלו ושהוא רחוק, ולפעמים אני אוהב אותו ממש פה. לקח לי שנים, לא הצלחתי להביא את הסנר קרוב כמו שהצלחתי. עם הזמן הבנתי שזה עניין גם כמובן של קומפרסיה וגם של תדרים, וגם של לשים את המיקרופון הנכון. במקרה הזה, כאילו, אז נגיד אם נניח את זה קצת, המיקרופון שומעים כרגע הרבה חדר. אבל זה כבר, המיקרופון הקרוב של הסנר, שנייה, אני אוריד ממנו את האפקטים, הוא כבר בעצם מביא את זה קצת יותר לפנים. שוב, חצבתי החוצה את המידים פה, כי לא היה בהם צורך. וזה היה מיקרופון שקלט המון נמוכים, אז גם חתכתי הרבה נמוכים. זה משהו שאני יכול להגיד באופן כמעט גורף, של כל כך הרבה אינפורמציה אפשר לחתוך נמוכים, והמיקס עדיין נשאר שמן ובריא. זה דבר ראשון שהרבה פעמים כדאי לנסות לעשות על ערוצים, לחתוך חוץ את הנמוכים. זה הרבה פעמים מאוד מפקס, מאוד ממקד. ועדיין בסופו של דבר יש מספיק נמוכים. יצא לי הרבה פעמים, נגיד, על גיטרות, רציתי גיטרות שמנות וזה, ודחפתי את הנמוכים, דווקא הבלטתי אותם, ובאיזשהו שלב קלטתי שאם אני מוריד את הנמוכים, עדיין שומעים את האוויר שלמטה, את הסאבים והבאסים, אפילו עם גיטרות חשמליות, עד לרמה שיש ממש אוויר שזז, אחרי שחתכתי נמוכים. מה עוד אני יכול להגיד על הטופים? המיקרופון שדיברתי עליו קודם, שבתוך המערכת, אני צריך לזכור לא לעשות סייב, או שאני אעשה לזה סייב אז כדי שאני אוכל לחרב את זה. כי זה מיקס בעבודה. זה עוד משהו שאני תכף אדבר עליו, שכרגע המצב הוא, תוך כדי הקלטות אני כבר עובד על המיקס. אני עוד לא בטוח שאני בעצמי אעשה לזה את המיקס, אבל אני רוצה להגיע לתוצאה שכבר בעצם יהיה אפשר להמשיך אותה למיקס, או לתת אותה לטכנאי מיקסים, שיבין שאוקיי, זה מה שהיה לנו בראש, ככה רצינו את זה. שנייה, נשמעו את זה. אוקיי, אפשר לחרב. זה
המיקרופון של התופים שנמצא בעצם בתוך המערכת. צריך למצוא איזה מקום שיש בו מעבר או כל מיני אינפורמציה, זה מאוד תלוי ב... שוב פעם, בגלל שהיה פה גם מתופף מאוד טוב, כאילו כל הדברים נשמעים מאוד בבלנס. ברור שזה תלוי במיקרופון ובדיוק איפה שהם מציבים אותו, הוא יכול לפעמים לקבל יותר מדי מהביטר של הבייס דראם או יותר מדי מהסנר, אבל אפשר למצוא נקודה ששום דבר לא יוצא החוצה בצורה שהיא מודגשת מדי, ושיש באמת בלנס יפה של כל המערכת, ואחר כך עם EQ אפשר להביא לזה גם צבעים נפלאים. נגיד במקרה הזה אני חושב שזה שוב, זה משהו שאני פחות מתעכב עליו עד גבול מסוים, אני לא יכול להגיד פחות, זה משהו שאני כן בודק כשאני מקליט פאזות. פאזות זה דבר מאוד מאוד מסוכן וממש נפלא. כשדברים, כשיש פאזות הפוכות דברים נשמעים נורא, כשפאזות הן חצי הפוכות אז מתחילים לקרות דברים נפלאים, ממש. וזה ממש עניין ששווה לעשות, להתעכב עליו בהקלטה, בעיקר כששמים כמה מיקרופונים, כמו בטופים. וכשרוצים להתחיל להתעסק עם פאנינג וכל מיני דברים כאלה. פאזה הפוכה זה תמיד מאוד מאוד קל לתקן. פאזות שהן חצי הפוכות, אז בעולם הדיגיטלי זה גם יחסית די פשוט. זה משהו שאני הרבה פעמים מוצא את עצמי עושה. מזיז קצת, עושה זום אין על ה... על הוויבים, ומחפש לאן אני יכול להזיז כדי שלא יהיו ביטולים, או כדי להביא משהו קצת יותר מעניין. איך אתה מפקח על דבר כזה במהלך הקלטות לצורך העניין? מקליט, שומע, הופך פאזות, בודק, משחק עם הפאנינג, משחק עם מונו, כי אם אתה במונו אז אתה ישר תשמע אם יש היפוכים לא טובים, עד כמה שאני יכול, בגלל שאני לא נמצא בחדר מעבר לזכוכית, ויכול לבדוק את זה בלייב ולהגיד לעוזר טכנאי, תזיז קצת. לפני שאתה עכשיו מוריד טייק, יהיה גם אפילו טייק שנטו המטרה שלו זה פאזות. כן, ואז כבר על הנגלה, אחרי זה כבר עושים נגלה של כמה טייקים, כמה שירים, אז אני יודע שאני בסדר. ולפעמים אני הופך פאזה רק כי קורה איזה משהו מגניב. אז זהו, זה המיקרופון הזה, נראה מה עשיתי איתו פה. זה מה שאני מאוד אוהב לעשות על המיקרופון הזה, לפעמים בצורה הרבה יותר קיצונית ממה שעשיתי פה. למעוך אותו ממש. פרלל. זה הדבר הכי קרוב שיש לי ל-1176, קומפרסור קלאסי. מספיק טוב מבחינתי של וייבס. צריך מאוד להיזהר, עם הקומפרסור הזה אולי פחות, הוא מביא תוצאות מספיק טובות מבחינתי, אבל להיזהר כשמועכים זה לפעמים יכול להביא תוצאות קשות, אבל נגיד במקרה הזה, רק כשיהיה לכם איזה מושג לאן אפשר להגיע, אז נגיד, לעשות כאלה דברים. אני מת על זה, על המצילות שמתפוצצות ככה, ועל הסנר שמקבל איזה כבר אופי לא כל כך אנושי. במקרה שלי אני גם כמעט אף פעם לא מקליט סנר שיש לו טון. ברוב המקרים אני אוהב אותו מאוד מיובש וששומעים הרבה רשת, זה מה שאיכשהו תמיד מושך את האוזן שלי יותר. זהו, זה לגבי המיקרופון הזה. מיקרופון של החדר שעומד בערך במרחק נגיד של 4 מטרים מהתופים, נשמע ככה. יש לו גבוהים מאוד לא נעימים. צריך לחתוך אותם, או להבליט את הנמוכים. אבל נגיד, אם פתאום הטמטמים וזה קיבלו הדהוד ממש ממש יפה דרך המיקרופון הזה. והמיקרופון האחרון, שלפי דעתי הוא לא היה כזה מוצלח הפעם, זה מיקרופון שעומד סתם מול המערכת תופים, כמו שאם אני עומד מול המערכת במרחק חצי מטר עד מטר, הוא
נשמע נורא, אבל לקחת מיקרופון שנשמע ככה, ואם יש פתאום איזה קטע שהוא רק של, לא יודע, בסטופים ובמיקס, להרים אותו וליצור איזושהי אווירה אחרת, זה נורא כיף שיש לקחת את האקסטרות האלה. כמובן שאפשר לייצר את זה מהמיקרופונים האחרים וזה, אבל זה ממש כיף גם את אותו, נגיד, קומפרסור שמשוגע, שכאילו מוגזם. שוב, זה קטע נגינה מאוד אינטנסיבי פה, אבל זה נותן למשל כל כך הרבה, מדגיש את העתק של הבייס דראם, שלפעמים חסר, אז מהמיקרופונים האלה דווקא קל להביא את זה. זהו פחות או יותר לגבי תופים. אני חוזר ומדגיש שמאוד, כל כך קריטי לתוצאה שיש פה, זה איך שהמערכת מכוונת ואיך שמנגנים עליה, איך שהמוזיקאי מנגן עליה, הווליום שהוא מנגן עליה. הם לפעמים מנגינה מאוד חלשה וגיינים מאוד גבוהים, אפשר להביא סאונד תופים עצום בגודל שלו, לעומת מישהו שניגן מאוד חזק והנמכת, ובעצם הסאונד נחנק כבר לפעמים בשלב של הנגינה. מצד שני, מישהו ניגן מאוד חזק והיה חדר שמהדהד, זה יכול לתת אימפקט נפלא, וזה יכול לעבור את המיקרופונים ושישמעו נגינה חזקה. אבל אפשר באמת באולפן לעשות המון מניפולציות מהבחינה הזאת. זה לגבי תופים. לא שמת על הגרופ צ'אנל של התופים? אז זהו, אני תמיד שולח את התופים לגרופ, וזה כמעט תמיד עם הפלאגין הזה. רגע, שנייה. אני אביא אותו לשם. שנייה, אולי אני אחזיר את התופים לאיזשהו בלנס. טוב, נראה מה זה עושה ככה. כן, אז זה קומפרסור סטריאו כזה. שוב, אני בדרך כלל משתדל לא לקמפרס יותר מדי, משחק עם העתק והריליס עד שאני מגיע. בעיקר מה שאני מחפש זה באמת גם להשאיר את מה שנקרא טרנזיאנס, אני לא יודע בעברית איך קוראים לזה, לא להרוג את זה בעיקר קשור לנוכחות והמהירות שהאינפורמציה מגיעה, לא להרוג אותם, להשאיר את הטופים יחסית ברורים. אבל במשחק עם הקומפרסור, זה בעצם ברגע שקימפרסתי גרופ של תופים, מיקרופונים שהם יותר רחוקים מהמערכת שקולטים את כולה, יקבלו פתאום, זה נותן הרגשה שהלבל שלהם עלה. ואז אפשר לשחק עם הקומפרסיה ולהגיע למקום שאתה מקבל יותר מהחדר, כל מיני דברים כאלה, עד לדברים קיצוניים שאפשר לעשות ובאמת משפיעים כבר גם על מצילות, ססטיינים של תופים וכל מיני כאלה. שוב פעם, זה תמיד בהתאם ל-BPM ולנגינה. עכשיו, הרבה פעמים מה שאני עושה זה שאני משאיר את הערוץ הזה, את הגרופ של התופים נקי, ושולח אותו לעוד גרופ, ועושה מה שנקרא parallel compression. זאת אומרת, שולח לעוד גרופ את אותה אינפורמציה, מקמפרס הרבה יותר ממה שהייתי מקמפרס את הגרופ המקורי של התופים, ואז משחק עם הווליום שלו, והוא יכול להביא לי הרבה יותר עתק, או כאילו יכול לשים עליו דיסטורשן או כל מיני דברים כאלה, וזה מביא עוד צבע. ועל הגרופ הראשון אתה לא שם כלום. ולא שם כלום על הגרופ, רק עלו, ואז אני ממש שולט בכמה אני רוצה מהאפקט הזה. מיקסים אחרונים שעשיתי את זה מחוץ למחשב. התווסף לי לאולפן עוד קומפרסור סטריאופוני, שהוא מקמפרס נורא יפה דווקא במצבים הקיצוניים. אז יצאתי מהמחשב וחזרתי למחשב, שזה בכלל, כל העניין של לצאת מהמחשב ולחזור למחשב, זה לאו דווקא רק כדי להשתמש בציוד איכותי ולהוסיף עוד צבע אנלוגי, אפשר גם לצאת מהמחשב לתוך ציודים גרועים, ורק עצם זה שיצאת וחזרת יוסיף לך איזשהו מימד למיקס. אנשים התחילו בשנים האחרונות לחפש ציודים, לא יודע, מסוף 80s, 90s, שהיו נחשבים עד לא מזמן כציודים עם פריאמפים נוראיים, רק בשביל לעבור דרכם, כי פתאום הבינו שזה גם מוסיף צבע. אני גיליתי שהספייס אקו שלי, אם סתם להשתמש בפריאמפ שלו, לצאת מהמחשב, להיכנס לתוכו עם שירות אפילו ודברים כאלה, לחזור למחשב, עושה נפלאות,
אמרתי, וואו, למה, אני יכול אולי לייצר רק את הפריאמפ הזה כדי לעשות את זה. חיפשתי, מצאתי איזו חברה שעושה פדלים של גיטרה של חיקוי רק של הפריאמפ של הספייס אקו 201. ואז הלכתי למישהו שבונה, ואמרתי לו, אולי תבנה לי כאילו כזה סטריאו מגניב, כדי שאני אוכל כבר להעביר מיקס שלם דרך זה במקביל או משהו כזה. והבן אדם אמר לי, זה חתיכת כלום, אין פה שום דבר מעניין, זה פריאמפ ממש פשוט. אני לא מבין למה אתה רוצה את זה. ואז הבנתי שזה בעצם לא... אנחנו לא בהכרח צריכים לחפש את הציוד הכי טוב, אלא את התופעות ש... זאת אומרת, אם אין שם משהו מקולקל או משהו כזה, זה פשוט יוסיף צבעים. מן הסתם, אתם בטח יודעים שכל מה שקשור בדיסטורשן, לא ברמה של דיסטורשן כמו שאנחנו מכירים מגיטרה, זה מוסיף צבע ואוברטונים. קורה גם איזה משהו במופע של ה... זאת אומרת, אני לא מדבר, לא מדבר על latency, אבל קורה איזה משהו במופע של הסאונד, זאת אומרת, שמייצר איזשהו מימד. זאת אומרת, אם משהו יצא מהמחשב וחזר לא ב-latency, בצורה תקינה, עדיין נוצרת איזושהי תופעה של איחורים או עיוותים במתי הסאונד מופיע. זה לא משהו שהוא שמיע, מה ששמיע בסופו של דבר זה הצבע שאנחנו אוהבים. לפעמים עדיף לעשות את זה במקביל כדי לא להרוס את הסורס, אלא כתוספת על הסורס, ולפעמים אפשר פשוט לעבור דרך המכשירים החיצוניים. אז זהו, אז בטופים אני הרבה פעמים באמת, בשנים האחרונות, מייצר לי עוד ערוץ במקביל, שדרכו אני מעביר את הטופים, ולפעמים רק כדי, לפעמים אני לא שם איזושהי קומפרסיה משמעותית, אלא רק עושה לו EQ קצת אחר, או כל מיני דברים כאלה, אבל תמיד בנוסף, גם סתם, כדי שיהיה לי את המשחק עם כפתור ווליום אחד, ולא עכשיו הגעתי ל-EQ שאני אוהב, ואז בכפתור אחד אני יכול למצוא את הנקודה שבה, אוקיי, הגעתי, יש פה מספיק גבוהים. כל מיני דברים כאלה, זה... בתקופות שיוצא לי לעשות יותר מיקסים, אני מגיע גם לאיזושהי צורה יותר סיסטמטית של עבודה. אני לא עושה מיקסים באופן קבוע, אני לא טכנאי מיקסים. זאת אומרת שכל פעם לוקח לי קצת איזה כמה ימים להתניע ולהיזכר איך אני אוהב לעבוד, מה אני אוהב לעשות. אני הולך, מסתכל קצת ביוטיוב, מחפש טכניקות אחרות, מדבר עם אנשים, אבל אז אחרי כמה ימים כבר, אוקיי, זה עובד לי, אני אעשה את האלבום הזה ככה. כבר... נוצר איזשהו משהו סיסטמטי, אבל עדיין אני כל הזמן פתוח לדברים חדשים. טכנאים שיצא לי לשבת איתם, שעובדים בזה יום-יום או רוב השנה, בדרך כלל יש להם את הקונסים שלהם שהם אוהבים, מן הסתם הם גם זה אנשים שמתפתחים ולומדים, אבל לרוב האנשים אני מניח כן יש סיסטמה של עבודה. אחרי זה מגיע הבאס בשיר הזה. באס במקרה הזה הקלטנו, חיברנו כל פעם גיטרה, הקפדנו להחליף גיטרות בהתאם לשיר ולאופי של השיר. היה לנו נגיד שלוש אופציות באולפן, גיטרה אחת גיבסון עם המון נמוכים שכבר לא משנה למה תחבר אותה, היא תהיה כבר באיזה סוג של אוברדרייב. עוד גיטרה רבע נפח עם סאונד טיפה כזה ביטלסי, פול מקארטני, טיפה יותר כזה מפרט ועץ, ועוד גיטרה פנדר ג'אז בס. מה שקורה בדרך כלל בבאס זה שאני נוטה להקליט אותו פלט לגמרי, אבל כאן עברנו דרך ראש של מגבר מנורות כפריאמפ, כדי לקבל את הטיפה את הדרייב של המנורות. בדרך כלל זה מביא תוצאה מאוד יפה עם באס, אם אין שום דבר מקולקל. שוב, צריך להיזהר לא להגזים להיות ביותר אוברדרייב ממה שאתה רוצה, כי אחר כך אין מה לעשות עם זה. כמו שאני שומע זאת הגיבסון. עכשיו, באלבום הראשון של לוזו בזוקה שלחתי חלק מהמיקסים לטכנאי שקוראים לו טים גרין, שחבר המליץ לי עליו, הוא נמצא בקליפורניה. והוא עשה לשיר אחד סאונד בס ממש נפלא, שאלתי אותו מה עשית. אני לא זוכר אם כבר אמר שזה היה פלאגין או לא פלאגין, הוא אמר לי, פתחתי 1176, שמתי אותו, זה קומפרסור שהיה לו, יש את הכפתורים של היחסים, של... תכף נפתח את זה שנראה. יש כאילו 1:4, 1:8, 1:12, 1:20. הכפתור של העול לא נמצא במכשיר המקורי. פשוט גילו באיזשהו שלב שאפשר להצליח ללחוץ על ארבעתם, ואז הקומפרסור מתנהג בצורה שלא תכננו במכשיר, אלא זה הביא איזושהי תוצאה. אז הבחור אמר לי, שמתי את הקומפרסור על מצב של עול, וקימפרסתי המון.
איכשהו למוזיקה שאני עושה, ברוב המקרים, זה עובד, לשים על הכל, לקמפרס, אם הנגן היה מספיק דינמי, שוב, זה מאוד תלוי, לא לכל נגינה, זה מחמיא, לפעמים אני מוריד, משנה את זה, אבל משם אני מתחיל קודם כל בהרבה מקרים, כי זה איכשהו נכון למוזיקה שאני עושה. או לנגנים שאני מנגן איתם, לא יודע. אז הבאס... נשמע ככה בלי הקומפרסור. זה קצת הוריד לו את הלבל. זה פשוט מאח אותו. זה לא נותן לו את האופציה לקפוץ החוצה, אבל כל התדרים יוצאים החוצה, גם הנמוכים, גם הגבוהים, בצורה... גם בסורס זה די היה ככה, אבל זה עוד... זה מאוד מאוד איזן את הכל, ובמרכאות מאח את זה לאיזשהו מקום שהבאס תמיד נוכח בצורה מאוד מאוד מאוזנת, באופן קיצוני, לא אנושי. אין, כאילו, זה אם תחבר באס לפראמפ, שהוא לא בדיסטורשן, שלא זה, תמיד יהיה ריינג' דינמי הרבה יותר גדול, ו... ברגע שאתה עובר דרך פרמפ של מנורות, מקמפרס, זה כבר הריינג' הדינמי קצת שומעים שהייתה דינמיקה, אבל בפועל היא לא באמת קיימת. זה כל הזמן נשאר כמעט באותו לבל. לפעמים זה לא מחמיא למוזיקה, לפעמים זה מאוד כן מרזיק שם למטה כל הזמן את התדרים. זה לא נותן רגע דל, כל הזמן הבאס מהדהד שם למטה. ואחרי זה פתחתי שם בעצם EQ. במקרה הזה, זה ה-EQ. עכשיו, מה שקרה פה זה דבר מאוד מאוד בסיסי. ה-100 הרץ שהגברתי בבייס דראם, חתכתי אותה מהבאס. זה כזה ממש למיטב ידיעתי א' ב' ברגע שהם רוצים למקסס מערכת תופים ובאס. זה די קורה באופן טבעי, אבל זה אף פעם לא רע לעזור לזה. אם הבייס דראם ידהד בנגיד 120 הרץ, והבאס גם מהדהד שם קצת, אם קצת חותכים את התדר הזה, זה עוזר לבייס דראם לצאת החוצה. אותו דבר, יש גם ריינג' גבוה של תדרים, שלפעמים אפשר לעזור להם. במקרה הזה לא חתכתי יותר מדי דברים מהבאס, כי לא היה צריך. מה שנקרא, וכן הלאה, עם שאר הכלים, קודם כל, הנגינה, הסאונד שיהיה נכון לשיר, ואז באמת, נגיד, אני יכול סתם בשביל להשמיע קצת גיטר, זה גיטרה שעומדת להתחלף, אבל עקרון, הקלטתי כזה דבר, הקלטתי את המגבר מקרוב, הקלטתי את המגבר עם קונדנסר, עוד שהקלטתי, ראיתי שיש איזשהו עניין של פאזה, העדפתי כבר, שלא לכאן ולא לכאן זה אופטימלי, אבל היה, אם הפאזה הפוכה, זה היה נשמע לי יותר טוב, שתי הגיטרות ביחד. זאת אומרת, ואז אני מקבל, במקרה הזה אני לא יודע אם זה יישאר כך, אבל הן פתוחות בסטריאו. בסופו של דבר, כשאם אני אנגן אותן ביחד, זה נשמע באמצע, אבל יש לזה איזשהו רוחב, איזשהו שומעים חדר. ודווקא לגיטרה בצד שמאל, שזה המיקרופון הקרוב, הוספתי גם, שמתי את המיקרופון של החדר הרחוק, אותו אחד שהקליט את התופים, אני חושב, השתמשתי בו גם לגיטרה, כי הוא היה שם כבר בחדר, אמרתי, אולי אני אשתמש בו. זה ממש פחות קרוב, יותר רחוק, ושלושת המיקרופונים ביחד. כאן יכולים לראות שחתכתי הרבה תדרים בגיטרות כדי להגיע למקום, שוב, פה זה מהדהד ככה, אצלי בחדר זה תדרים אחרים ידעו. זהו, זה ככה כרגע אני עובד, אני לא יודע אם אני, שנה הבאה אם אני אקליט אלבום זה יהיה בצורה הזאת, יכול להיות שאני עדיף לעשות את זה באולפן חיצוני, אבל... כי עכשיו, השבוע החלטתי שקשה לי להיות גם הטכנאי וגם המוזיקאי. לפעמים זה too much. שירות רציתם לשמוע, אז רגע אני אשים משהו. סינדרום כזה למעלה. זה אזור. זה שיר יחסית מקוסח, אבל נעמוד בזה.
זה נגיד במצב כבר שאני יכול על השיר הזה לשבת ולעשות לו מיקס. זאת אומרת, הוא עומד, כאילו העיבוד והצבעים והמקומות של הדברים די מסודרים לי כבר, אבל אני מניח שיש הרבה תדרים שצריך להיפטר מהם, שמהדהדים, כל מיני בלנסים בין השירים, והשלב הבא זה מבחינתי, לפעמים אני עושה את זה יותר, לפעמים פחות, אוטומיישן. זאת אומרת, להוציא החוץ, נגיד דברים שלא קרו, מבחינתי לא קרו כמו שצריך בעיבוד, או שהיה ברור שתהיה התערבות אחר כך בשלב של המיקסים, זאת אומרת, תפקיד טופים, מעבר שצריך לצאת פתאום, אולי אפילו גם באיזה, לשתי תיבות לשים איזה אפקט על הטופים, כי יש שם איזה מעבר שנורא רוצים להדגיש, או שירות, או על הפרפיסה, יש קטעים שהיא בסולו ויש קטעים שהיא מלווה, ולא השתמשנו בפדל ווליום כדי לעשות את זה, אז עכשיו הפדל ווליום זה לעשות אוטומיישן, להגביר ולהנמיך במקומות שצריך. לפעמים באופן מדהים לא צריך, שזה קרה בעיבוד, זאת אומרת, הריינג' של הבתים היה נכון לבתים, ואז בסולו הגיטרות עברו לנגן נמוך יותר, הפרפיסה תפסה את הריינג' הגבוה, והסולו יוצא החוצה ולא צריך לגעת. זה תמיד כיף להיות מודע לדברים האלה כבר מראש. אותו דבר עם השירות, לפעמים פשוט יש מקום לשירות במיקס, ולפעמים צריך להתחיל לחצוב תדרים החוצה כדי לפנות להם מקום, או להשתמש באפקטים של ריברבים, לפעמים מאוד קצרים, רק כדי ליצור חלל לשירה, אם היא הוקלטה בצורה, עם מיקרופון אחד שלא לוקח את החדר, ברגע שמייצרים לשירה חלל, אז פתאום היא מוצאת את המקום שלה בתוך המיקס. זאת אומרת, המיקס לא עובד רק לצדדים בפאנינג, ולא רק למעלה ולמטה בתדרים, אלא גם פנימה והחוצה, האוזן יודעת לזהות, גם אם הדברים בווליום נמוך לפעמים, אם הם במקום נכון מבחינת העומק, אז אפשר גם ככה למצוא את המקום של כל אלמנט במיקס. אתה עובד עם מיקרופון דינמי או קונדנסר? גם וגם, תלוי מה, נגיד בדיוק השבוע ניסיתי להקליט שירה עם קונדנסר, משהו בריינג' של השירה ובשיר, הבנתי שזה לא קורה. עברתי למיקרופון דינמי. לא כשכולם מנגנים, אין לנו חלל מספיק גדול ומספיק הפרדה כדי להקליט גם שירות. ברור שלפעמים עם מיקרופון דינמי אפשר במצב, בסיטואציה של לייב להקליט ולהוציא תוצאה טובה. אבל שוב, אני צריך גם להקליט, גם לנגן גיטרה, גם לשיר, אני מעדיף להשאיר את זה לאחר כך את השירות. זה, בעיקרון נראה לי ששפכתי מלא אינפורמציה, בחיים שלי לא דיברתי כל כך הרבה, זה פעם ראשונה שאני עושה את זה. אני מקווה שזה נתן לכם השראה, שזה לימד אתכם משהו. אולי לא כל מה שאני אומר זה ממש לא בהכרח עניין של נכון או לא נכון. זה ככה אני עובד, ככה אני רואה את הדברים, ואם זה, וקחו מזה את מה שעושה לכם חשק ליצור. תודה.